אבל אני אקפה אולי. Oh, yeah.
יש פה תימני בשם אהודה שיבוא לפה. אבל אתה מסך להנמיך ואתה מרם כולי פה להגביע. ריקסור איפה? איפה כלים שלובים? אמרו שפה אני אעזור לך עם הרם כולי. יש כאן מקום עבודה עם מי שרוצה. יש כאן עדות את הגיחה רק. בואי, זה היה מי זה, זה היה חמור, זה. חבוד, אפשר להיכנס רבי ישראל, אפשר להיכנס. תבלו חמש כיסאות לפה, עשרה כיסאות לפה, תיכנס, חבר'ה, יפה להיכנס לפה. משה, חם ממוצץ. חם ממוצץ. זה משהו. בני ישראל, הם נתונים קצרו ושביעה. תודה. הגיע. שם משהו, ויש שם משהו. הוא אומר פה לא מילה. הוא קולקל. זה עובד. בסדר. כן, לא שומעים כך טוב. אגביר, איפה הוא אמרו? אמרו את הבא להם, אמרו את הקבוצה לי שלי. כן, ראיתי. כן, לא מה? בואו, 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 אני רק מתחזק, צריך לבלוע אותו בשביל לדבר. יש פה כמה מקומות, רבותיי, אפשר להיכנס, אני רק רוצה להתחיל, חבל הזמן. שם החבר'ה, להיכנס לפה, להתחיל.
ולראות. אין לו מקום שאתה לא רוצה להתקבע עליו. חברים, אפשר להיכנס לכל מקום? כל הלכה פה. הרכב מלא. אחד, נכון, זה טוב רגע. איי, אחד. זה עוד פעם מכתובי. ואת כמה גרתי לכאן? אחד. זה טוב השכנים זה. רואים את הפליל. אחד, איי, תורי דקו. תורי דקו. תן לי דר ג'קו. אחד, בסדר, בסדר. בסדר, אולי. בסדר, שומעים טוב עכשיו? בסדר, כן. שם עובד לך לערוך? לא עובד לערוך. אין תקציב. אבל לא עובד, תגידו. אתם עבדתם עליי. מה אתה עובד במשחקים? שלוש מאות איש ששומעים עם בוקסה קטנה. טוב, קודם כל, נתנו מוכן לקבל לגבי. אנחנו אחרי הגבי, סגור. רבותיי, אנחנו רוצים להתחיל בסייעתא דשמיא. שבת, פרשת. יש פרשה יפה שבת, כל פרשה יש פרשה יפה, חיי שרה. וכאילו הם מסתכלים על הפרשה, רואים חביבי, פרסומת רצינית לשרה. מה זה, יהיו חיי שרה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, שני חיי שרה, אתה מצורה בגרד הבא, נכון, ויבוא אברה לספוד לשרה, ולגודה, הוא, שרה, שרה, סיר, שמח, מה קרה? כמה שרה? מה, אני לא מבין, אם דובר פה על שרה, הבן אדם בא לגמור את שרה, מה, עכשיו ילך לפנינה? מה, ברור שמדובר פה על שרה, אתה מצורה בגרד הבא. כן, אז ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקודה, הרי אני יודע, מכיר, יודע, כולם מכירים, שדובר פה על שרה. מה הפסוק אומר לי? לא, שרה. למה צריך לכתוב הפסוק קמתי עם שרה? כך שואל עומדו ביהודה. עומדו יש פה תירוץ, שעליו איתו אני אתחיל, בעזרת השם, מה שאני רוצה לומר. יש תירוץ נפלא, ועליו נדבר בסייעתא דשמיא, אתם יודעים, בדרך כלל שיש איזו אישה גדולה שהולכת לבית עולמה, כן, אישה של אשת תלמיד חוכר וכולי, אז כל ההספדים זה בעצם גם הספד עליה, אבל עיקר ההספד זה על בעלה, הוא חי, כן, חי, אבל הוא גם אומר, רבי ישראל, מי עזר לו לפתור את הישיבה, מי? ודאי, אשתו עזרה לו. רבי ישראל, תראו את כל התלמידים, סוריד לכם וראו סביב את כל הציבור הנעיר והמזהיר, 40 שנות הרבנות נתנו לי כזה, איזה בן אדם ככה מסתכל, תראה את הציבור גדול, השתבח שמו לה, מי עשה את זה, אם לא האישה הגדולה והדגולה שהלכה אחרי הדגל, היא כמעט שברה את הרגל, והביאה לבוכרי עגל. כן, יוצאים פה מחגור, כן. אתה גם החיוכים נראה לי קצת עם הכל. וילם רייבר, רבותיי, אז הנה, מי נתן לו? ודאי, איזה אישה דגולה, אישה צדיקה, חבל הזמן, כולם בוכים. זה התימנים יש אשרי או, ואשרי הלגוף. באמת אשרי חלקה, כל החיים. בקיצור, אז ככה נותנים ברכה לאישה. וכן, ואז הוא מספיד, רבותיי, אשתי היקרה, איפה היית? כמה כסף עלית לי בגבורה? למה עכשיו שיש גיזוצים החלטתי להיפטר? עכשיו הוא ראיתי מכולל, קצב בוכה. וכולם מדברים, אך איזה אישה, איזה אישה דגולה, איזה אישה צדקת, מה זה מיוחדת, שבח שמול העד, קיצור, רבותיי, כולם מדברים, יש סחובר, כן? זה בדרך כלל אמרתי לכם פעם בעבר. שהספדים זה זמן טוב ליחצנות, זה זמן טוב לבנות הרבה רבנים, סיפרתי לכם על הרב ששמע דיבר, שאמר רבותיי, היי רבותיי, כמה נפטר הזה היה צדיק עליו השלום, רבותיי, לא נעים לי לגלות, אבל הנפטר היה רוח הקודש, עוד שהיינו קטנים, אני זוכר הנפטר אמר לי בישיבה, דוד, אתה תצא גדול בישראל, ועכשיו רואים איזה ראייה, היי איזה ראייה, על שם אמונה עבדו, ואי בכוח מעצב, איי. היי, קיצר, מכיר את ההסבר, הנה עשה יחצנות, ספר שמולה, צידר עצמו, הכל מצוין. אז אם כל ההסבר עשה רק ככה, כולם הגיעו לשרה, רבי ישי, שרה הייתה, לא צריך, ההספדה של שרה, הלווייתה הוא הספדה. הביטו סביב וראו את השוטרים, כמה הם מכוערים, כל מיני דברים כאלה ככה, סגר. ובקיצור, כולם ככה באים ומדברים, וריח הניחוח של המכתזיות, קיצור נחמד, הכל יש. והנה, שימו לב, בא אברהם, אומר להם חבר'ה, אגיד לכם את האמת, אתם פה הספדתם אותי, מה עם שרה? כולם דיברו שכל האוהל של אברהם היה בזכות שרה, תקובנה, שרה הייתה מכינה, מרק תימני הייתה מכינה, גוג' גוג'ה הייתה מכינה, יש לי חבר בוכרי, היום בא עד הכל במיוחד, אמר לי כבוד הרב, שמעתי שאתה מדבר על גוג' גוג'ה, פה פעם אחת ידע מה זה. לא רק דיינים להגיד לו שאני... בוא פעם אחת איתם, 101, מיין מיכאל כבר, כן, הכל בסדר. אבל בוא פעם אחת איתם, עד הכל הגיע עם איזה תקציצה ככה, עשתה לי גם את הפנים, טוב, זה חזק זה. טוב,
זה קרנפיים אכל מזה גם פעם. אבל בקיצור, לא משנה, קיצור רבותיי, כולם מדברים על שרה, אברהם אמר, חבר'ה, תפסיקו להספיד אותי, הגיע הזמן להספיד את שרה. ואז הוא אמר, שרה, בפני עצמה הייתה מנדומה, ואז התחיל, לכן אומר, נדב יהודה, ויבוא אברהם לספוד לשרה, כולם יספידו לשרה, ספיד את אברהם, ואברהם בוא לספוד לשרה ולמקודה, ככה מיד נדב יהודה. בואו, יש מקומות? הם צדיקים, קריאת רון, אח, אח, צדיקים. בואו, יש כאן מקום, בואו, יש כאן בשער 6. והנה מוראי ורבותיי, אז כולם דיברו על שרה באברהם, ויבוא אברהם לספוד את שרה ולפקוד הרע. השאלה היא, שאלה נשאלת, שאלת השאלה, שואלים את השאלה, מקשיב את הקושייה, מה קרה שאברהם התלהב משרה? מה יש? מה קרה שאברהם התלהב משרה? אברהם באמת אחז משרה, עולמות, ידוע שאברהם אברהם אחד ויכוח עם שרה, בא הקדוש ברוך הוא אמר לה, אסור דעת תורה, הלכו לרב של שלום בית, מי זה הקדוש ברוך הוא, זה הרב שלהם, ואמרו לו, רב, תשמע, אשתי עושה לי כאן וכאן, וזה, היא אומרת לי, יש לי ילד, הבאתי לגר, יש לי ילד חמוד, קוצ'י, כזה קטן מתוק, ישמעאל קראתי לו, באמת חמוד, הכל בסדר, קצת, אתה יודע, גלש באיזה אייפון של החבר, וזה לא משהו רציני, כן, היה הלך לתלמוד תורה, ושם הוא ראה איזה בחור אחד שבאבניק שם בכנען, והתחבר עם הבן של מחלה ונועי, בוסמת, אשתו של, קיצור, הבן הגן שלהם, והסתכל שם בגלסי שלו, לא משהו רציני, הוא ראה את ההידברות, לא, הוא ראה שם, אתה יודע, זה של ביורמה, לא קרה שום דבר, באמת לא נגע בכלום, לא מעשן, לא משחק סנוקר, באמת, לא יודע, שרה נדלקה, באמת בור העולם, אם אתם לא חסו עליו, לא, באמת בור העולם, במדינה הגיעו, באמת בור העולם, לא חסו חלילה, הכל בסדר, מה הוא ראה? לא ראה כלום, מה ראה? באמת הכל בסדר, אז מה קריאת שמה, וקריאת שמה למיטה, ואת המיטה, אתה לא יודע מזה. אמר לה, קודש ברוך הוא, תשמע אברהימי, listen to me, וחומש ב-USA, listen to me, אברהימי, תשמע טוב. ג'ונם, שמע ואני אומר לך! כל מה שתגיד לך שרה, שמע בקולה. מה, הכל? מה, הכל? שמע בקולה, כן. פעם שהייתי חתן, שבע ברוכס, אז לקחתי את אשתי לטיול בתל אביב, אז היינו גרים בחולון, במקום צנוע, שקט, בלילה. והיה שם גלידה. הסתכלתי גלידה, השגחה של בדץ, אמרתי, ברוך השם, גם גלידה, גם בדץ, וגם אני רעב, וגם זה, אני מה אעשה, לפני הפגישות לא נעים לאכול ב... אחרי הפגישות אני צריכה לדעת שאני אוכל גם גלידות. זאת אומרת, הייתה בטוחה שהתחתנתי במיוחד לגדולי ישראל, כן. אחרי כמה שנים הביא לה שכן, אבל בהתחלה היא לא ידעה. אז אמרתי לה, בא לך גלידה, כאילו לך, לי, אני ואושיינה, כן, לי מלך מזבח, כן, לך ולה, איננו לב, לים, אליה איננו. אמרה לי, יש ואין עוד גלם, בשמחה רבה, למה לא רגיל קיצור, אז אמרתי, אני גם אגיד משהו קטן, לא משהו רציני, כבי הכדר רציני עם פסטות ברכה, אבל קיצור, פתאום אמרה, באתי לחביבי עם מגדל אייפל. אמר לי, יפה, כאילו זה בדרך אגב, אז כאילו, מה דרך הבטן, אם דרך אגב, דרך אגב, כאילו, מה נכנס דרך הבטן, ישבנו. ואז קיצור, אז אשתי הזכרת לגלל עדינה, עדיין זה היה כאילו, עדינה. אבל אני רוצה את זה מה שלא, מה שבקטנה, הכי פשוט, הכי פשוט. אז היה שם גלידה של 20 שקל וגלידה של 35 שקל. אז היא לא הייתה את המחירים, אז היא הצביעה להי. אז אני אמרתי, את בטוחה? אני לך הרבה חברות התימנים, אז אני קצת יודע את הנוסחה. את בטוחה שזה ככה... את בטוחה? את בטוחה? אז הוא צועק לי, אתה דתי אתה? אתה דתי אתה? כל מה שאתה אומר לך, שר האשמה בקולה? בבלה, בוודאי, בוודאי, מה השאלה, בוודאי. בקיצור, אני הייתי כמו איזה דפוק, אתה בכלל שומר שבת, מה לך בשטויות, אתה חושב, תראה לי גם בכל גלידה, אתה בכלל שומר שבת, גם מלא, כן, אתה נראה, בקיצור, אני כמו איזה תיק קיצוני, הייתי אז צעיר, הייתי אש, היום הרגעתי, שימו לב. שימו לב, רבי, שימו לב, בקיצור, רבותיי, מגיעים ההספדים, אבל אברהם, אהב את שרה, אהבה רבה על הזמן, אהבה רבה, אמונתך, אברהם, בקיצור, החזיק, למה? שרה לימדה את אברהם משהו שאברהם לא ידע. ומה הוא אמר משהו על זה? שימו לב רבותיי. מה, התורה מספר לנו. מה, מסרט מגילת בית עמוד א', מה, אומרת ששרה היה לה רוח הקודש יותר מאברהם. כן, שרה, עסקה, שרה ברוח הקודש. שרה היה לה משהו מיוחד שאברהם למד משרה. אברהם למד משרה יסוד שאנחנו צריכים ללמוד את זה מאברהם שלמד משרה את היסוד הזה. מה היסוד? רבותיי, ישמעאל היה מצחק. שרה אדם מצחק, אמר לה, אבא, תוציא אותו מהבית. קודש ברוך הוא אמר, צודקת. מה, אני רוצה להסביר ולהבין. אברהם לא ראה שהילד שלו עושה בלאגן? מה, אברהם לא יודע שישראל עושה בלאגן? מה, אתה לא יודע?
מה אתה משאיר אותו בבית? מה תגיד לי, היה לי ויכוח? לא, תשמע, לא יודע, יש פה ויכוח אם להוציא את הילד מהבית או לא, אבל יש כלל שברגע שהילד מקלקל את שאר הילדים ויכול לגרוע בר מינות בחינוך של הילדים, צריך לשאול אותו בבית, מה לעשות, חס וחלילה, עם כל הצער שבדבר. ומודבר פה ביצחק, עולה תמימה, יצחק שהולך להביא את כל עם ישראל, יצחק יראה לך זרה, הולך להעמיד כאן דור ישרים מפורח, ואתה עכשיו מביא לו בן אדם כזה בתוך הבית, איך אפשר? רבי ישראל, מה עליו? תשובה, יש, מסתכלו ברמב"ן, יש איזה רמז קצת. הרמב"ן אומר שזה לא היה ניכר, לא היה עקר, לא היה עקר באמת שישמעאל עושה בלגן, זה היה משהו בקטנה, זה היה מה מצחק. זאת אומרת, כשצוחקים, לפעמים בן אדם אומר, זה מילה בסרוק. אבא אחר, לפעמים יש היום את המשקים האלה, שהולכים לחנויות לקנות, יש כאלה צעצוע אייפון, מכירים את זה? אז אחד הילדים שלי עשה לבחון אותי, אם עדיין בכושר, יודע לשבור, לא יודע לשבור. אז הוא היה קטנצ'יק, והוא יודע שבבית לא מסכימים. אז הוא רצה לבדוק מה קורה עם הצעצוע. עכשיו הילד הקטן מצחק, הוא הביא את זה לילד הקטן הקטן, קטנצ'יק הג'ינג'י, סליחת קטן ג'ינג'י. אז הוא הביא את זה לג'ינג'י, והג'ינג'י זה, הם לוקחים לו את זה, זה ג'ינג'י רעיל, מסוכן, סליחת חבל הזמן, צריך לגוע בזה, מה זה... כשמישהו פעם, אמרתי אותו לעשה לפני מים, הוא אמר לי, אבא, אל תיקח לי את הכובע, יש לו את הכובע כזה מצחיק. אל תיקח לי אבא, מי שלוקח לי את הכובע ייכנס לקבר. קיצור, מה מופיד? אז חיכיתי שככה יהיה זה, מחורת ראיתי שההוא המשחק בצד, קלאק, שמעתי את הסוג הזה ככה על השולחן. אז היא באה לילד שרצה לבחון לי. נו, מה, גם ככה צעצועים? כן. למה? צעצוע, מה יש בזה? מה יש בזה? מה קרה? התרחק מהקיור ואדומה לו. זה מתחיל מצעצוע, זה יכול להתחיל מצעצוע, ואחרי זה ממשיך, התרחק מהקיור ואדומה לו. רבותיי, הם בודקים, הילדים בודקים. בוא נמצא, סתם צחוק, בוא נראה מה מגיב. עכשיו שלב, אם זה עובר, שלב אלף עובר. אחר כך מביאים מחק בצורת אייפון, אחרי זה מוחקים לך את הפנים עם האייפון שמישהו אומר את זה. ככה זה עובד, אדם צריך לדעת לתפוס את זה במקום. אברהם קלט, שישמעאל עושה בלגן בקרב הכל בצחוק, לא בצחוק, לפעמים בן אדם אומר לשון הרע, אתה דובר רבי רבי ישראל, בצחוק, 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 בצחוק. כן, תסתכל ברך מצרים, כן, כלל ג', שער ג', פרק ג', כלל ג', מה מצרים, ג', ג', מה רבי מצרים, שאסור לדבר לשון הרע, בצחוק, אפילו בצחוק. גם כשאדם אומר לשון הרע, פרק ג', כלל ג', גם בצחוק זה כלל לשון הרע. צחקתי, נכון, צחקת, אבל זה לשון הרע, ועכשיו זה בכלל לא מצחיק איך זה לשון הרע, שמישהו עובר יציב. והנה מוריי ורבותיי, שימו לב, שרה גילתה את היסוד הזה עוד כשישמעאל היה כזה קטן. היא באה לאברהם ואמרה לו, גרש את בן העם, כל הרוחות וימה, גרש אותו מכאן, תוציא אותו מהבית. רבותיי, סיפרתי לכם, אני חושב בעבר על רבשך, רבשך, הילד בגיל 16, היה זמן מלחמה קשה, הרבשך היה בעזרת נשים. הוא היה למעלה בעזרת נשים, הוא למד שם, הייתה איזה זקנה אחת שמרחמת עליו, הייתה זורקת לו לחם לאכול, והרבשך היה שם בעזרת נשים. יום אחד הגיע איזה מגיד לעיירה. הרבשך הגיע ונעמד שם בדרשה, היה מגיד אחד גדול מפורסם, הרבשך נעמד שם בדרשה, ישב בדרשה והמגיד נעמד, התחיל לדבר, היה דברות קודשו וכולם ככה נהנים מאמרותיו של המגיד, ככה היה קודח וחורז במדרש להלכה, מהלכה, לקבלה, לנביא, היה עובר. פתאום באמצע הדרשה קם הרבשך וצעק, רבי ישי, המגיד הזה אפיקורס, רבי ישי, המגיד הזה אפיקורס, זה אפיקורס. לא הבינו מה קורה, והיה למגיד הזה הרבה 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 חסידים, היה למגיד הזה הרבה חסידים, והתחילו לרדוף אחרי הרב שר, מסכן הרב שר בגיל 16. הרב שר אמר, הצלתי את נפשי, ברחתי, כמעט הרגו אותו, חסידים של המגיד. אחרי שבועיים מתברר שהמגיד הזה היה שליח של המיסיון. בן אדם עשה שנים עבודה באותה עירה, ולקח הרבה הרבה נפשות של חרדים יראי השם, והפך אותם למיסיונרים, למיסיון. הרב שר ישב עבודה בגיל 16, בגיל 16 ישב, וקלט יש כאן מיסיון. אחרי זה לא סתם הרב שר בגדלותו, ידוע שהרב שך אמר פעם, אתם יודעים, הרב שך יצא נגד כל מה שזז, כל מה שהיה, טיפה קוטלק, חרמות, כולם מה, כולם אחרי, כל מה שזז, פלק, הרב שך, אומרים שאם הרב שך היה בימין, בימין היום, אייפון אחד לא היה. היה לחרדים, כן, חילונים, ומזרחים וזה, זה משהו אחר, אבל חרדים, לא היה חרדי אחד שמעיז לקרוא לעצמו חרדי ולהציג אייפון. הרב שך היה מדבן הדומטר, הוא היה אש, הוא היה צועק, גם עובדיה היה מנהיג גדול, אבל עובדיה היה מקרב את כולם, זה היה, זה שתי סגנונות. הרב שך היה נטו לחרדים, כביכול טאק בום, עובדיה היה לו ידיים כביכול לכולם, אז עובדיה הלך ככה בלדיבות, ככה בלנהל. עובדיה לא היה יכול להגיד את זה משפט כזה, רשע את זה, הוא אמר, אבל זה יכול להגיד את זה מצומצם. הרב שך הוא תפס את הציבור הזה ולא נתן לזוז, לא היה תזוזה. מי שהיה זר, בשניות היו הורגים אותו, כמובן כל הרעש קהל וכל מה שהרב שך היה עושה, הוא היה אריאל. אתם יודעים, הרב שך וחב"ד זה סיפור ארוך, אני לא נכנס לזה עכשיו, אני לא נכנס לזה פרטים, רק אספר לכם ששלחו לו פעם אחת חבל, הרב שך. שלחו לו חבל, חב"ד הגיב. לא רואים בעיניים, עושים לו איזה בדיחה, אני סופר סתם. והוא כתב ספר תורה. והזמין אותו לחב"ד, הזמין אותו לסיבה.
טוב, הגיע איזה, עכשיו סקודית עוד יום, הגיע איזה רב אחד רבני ככה משיחיסט ועם הכנש ככה פה הדף, הדגל בוחר, חמוד כזה ולקח את הקלף, אמר לשם קדוש הצבר תרם ולשם קדוש הסרבל עכשיו, הוא שמע שהסופר הוא כזה ליטאי כזה זה הסוף קרה, ואז רד עשיתי עם תוריד היד תוריד הפלפולים, גילה תוריד היד בפלפולים שלא נקפלה הקלפלת, גברת, אבל חשוב לזהר אבל ליטאים, אתם יודעים שהם לא עוזבים ליטאים שזה סופק, הוא לא נרדם כן, ויכול להיות בסופק, כאילו, במה המבצע, אם המבצע ביש או בנטו אבל הוא לא נרדם ולהבין בעומק של המבצע אתה לא יכול לקרוא מבצע בשטחיות אתה פקיד הנה רבי ישראל נכנס לבית התקשר לרב אחד מרבני בני ברק אם אתם בני ברקים חופרים, תוציאו ממני את השם גם בקיצור הוא היה ועוד היה, לא אגיד לכם את השם, זה הרב שטרן אז בקיצור הוא בא לרב שטרן ואמר לרב שטרן, כבוד הרב, מה עושים בקי גמלה? רב שטרן אמר לו, מה זה, זה בעיה גדולה יש כתוב במרן, כתב לשמע ולשם דבר אחר, פסול אמר לו, לך לספר, תתגנב לבית חב"ד שם, כן? תמחק את זה, תכתוב מחדש את המילה האחרונה. קיצור רבותיי, אז אחרי זה, למחרת הרב שטרן עשה שיעור למועצים בתורה, ואז אמר, מה יש לשעור היה אתמול? אז הוא נזכר שזה מעשה מסוכן, אז הוא ספר למעשה הזה, ואמר לו, לא היה! אמר לו, כבוד רב, אמרת, מה יש לשעור היה אתמול? אמר, כן, אמרתי, מה יש לשעור היה אתמול? כאילו, אתמול זה היה. האתמול היה. לא היה כלום אתמול, האתמול היה. מעשה שהיה, מה היה? אתמול! מה? השיר? למי? להשם? על מה? כל מה? תגמולוי? על מי? עליי? זה הדרשות היפות. טוב, הנה, אז קיצור נמשיך הלאה. מה שלא יהיה? מה שלא יהיה? אתם יודעים מה זה יועץ? עלית וקשבו לו, הרב, איפה הם היו? מה הם דיברו? שלא תעבוד עליי מה היה? אמר להם לא היה מה היה? קיצור רבותיי הרב שטרן רוצה לנוח אין קריאת שמונה מיטה אתם מתחילים לבית את הליטאים אמר רוצים בו להעמיד את השקופה למען היהדות לא נחשה למען ציון לא נחשה איך אפשר לשמוע? קיצור רבותיי הוא רואה כבר שיבו איזה שוטר עם פרש כדי להרביץ לו כאילו שמו שמן במכונה של הצפרדע של הזה נזרוק את זה על הניידת הוא קלט שעומד להיות בלגן הוא מריח את הריח של המכת"זית ריח הניחויה, חח שבוע הייתי ברמלה תפסתי יהודי אמר כבוד רב לא נעים להגיד ראיתי איזה הרצאה שלך לא משנה איפה ביוטיוב כאילו איזה ראיתי איך היה לא משנה איפה כבוד רב שההרצאה הבאה לא תהיה עליי זכה לא כבוד הרב, הרגת אותי, אמרתי מה קרה, הרגת אותי הרב, אומר הרב, אני באמצע הלילה קמתי, שותה שוקו ומתגלגל מסחוק, אבל אתה באמת גלגלת, אומר איך אמרת, שאמרו מכת"זית, הבא עלינו, בוא נראה אותך בשטיבלר בצד הימים, אתה בא לי מכת"זית, עליי אתה בא, עליי אתה בא, בוא נראה אותך בסייר גם לנשוף וגם לשאוף יצור, נהנה מהעניין וואי רבותיי, שימו לב טוב, שימו לב טוב. הוא קלע, אמר להם, אחי אבא עובדה. קיצור, כל אחד הלך לכולל שלו למחרת, התפרסם הדבר. באותו לילה, בבית של הרב שטרן, משלחת של חב"ד. הרבי רוצה לדעת למה דיברת עליו. הוא אומר לו, פתחתי פשוט באיקרות והכל הסתדר בסוף. פתחתי באיקרות, יצא לי, אתה שלום, ביתך שלום, וכל אשר לך שלום, ומי שיגע בך, תשרף לו הדגל. קיצר שהוא יצא מהם, אמר, אני מבקש סליחה, לא התכוונתי סתם, לא אוכל, לא אמרתי דווקא, חשש, חשש! כאילו, הסתדר ברוך שהוא עדיין חי. חב"ד לא מוותרים, חב"ד, מי מתעסק עם חב"ד? מי מתעסק עם חב"ד? חסידים בכלל לא מתעסקים, חב"ד בכלל, כן. אמר לי פעם איזה יהודי, למה אומרים, על הצדיקים, על החסידים? תגיד, על החסידים, הרי חסיד יותר צדיק. צריך להתחיל על החסידים, וכן על הצדיקים. למה אתה מתחיל על הצדיקים ועל החסידים? שעם חסידים אסור להתחיל בחיים. תתחיל עם צדיקים, חסידים בגלל הרי מתעסק. אל תתחיל עם סידים, זה לא נגמר. נמשיך הלאה. רבותיי,
אני חוזר הלאה. הרב שח, כן, הרב שח. דבר לדומדה, שלחו לו חבר. אמרו לו, אתה תמשיך לדבר? חבר. הרב שח כתב שהוא רוצה שיקררו אותו עם החבר הזה. הוא אומר, אני רוצה שבעולם הבא יראו שהייתי איש אמת, ולא פחדתי מאף אחד. שמה שנראה לי לא בהנהגה, אני חתכתי, לא משנה. אני אומר, גם מסרת בגילת, אני לא מגילה, זה מועד קטן, נצא למדף, הרבה שמספרת. כן, שרבי יוחנן נידה, איזה רב אחד שם גדול, שהיה יצא לה שבועות הרעות, זאת אומרת, הגמורה, שהגיע אליו, לפני פטירתו של הרב שנידה, הגיע המנודה, רצה לקבל היתר לנידוי. אז כשהוא ראה אותו המנדה, המנודה ראה שהוא צוחק עליו. אמר, לא מספיק נידית אותי, אתה צוחק עליי? הוא אומר, לא צוחק עליך, אני צוחק שאתה הרי אריה, אתה נשב כאן אחד מהגדולים פה. כמו אמר, צריך על הרבון, אני שמחלוק עם מה, יש אומרים שהוא היה טבח, היה מכין סטייקים יפים לישיבה, ויש אומרים שהוא היה הרם, הוא היה מישיב של הישיבה, צריך על הרבנן. הוא אמר, גם שאתה כזה גדול וגדול וגאון, ובחיי מתים, כמו שאומרת הגמרא, שאדם שמרן החידה שרק אותם בשם הגדולים, שכל מי שמוזכר בגמרא בחיי מתים, אמר לו, גם שאתה גאון וקדוש, אני יושב עליה למעלה ואומר לכולם, רבותיי, גם לבן אדם הזה שהיה כזה גאון, וכל הישיבה צריכים אותו, לא פחדתי, הלכתי באיש אמת. זה היה רב שך. הרב שך אמר, אני עולה למעלה, שולם, תקברו אותי עם החבל, של חב"ד, אני רוצה להראות לבורא עולם שלא פחדתי, מה שהיה נראה על פי הדרך עשיתי. כמה זה חסר היום, יש לנו הרבה גדולים ברוך השם. אבל כמו הרב שך, בקטע של לחתוך, תסתכלו באגרות שלו, בכתבים. כל דבר הוא יצא נגד. רצו לשים על הגמרא הזה פירוש של ראשי ישיבות, מה זה, ביזיון לתרא, פעם, פעם, מישהו מעיז היום לכתוב על זה. אף אחד לא זז, אף אחד לא מעיז. רצו לעשות קצי הגמרא עם הערות של ראש ישיבה על הגמרא. כאילו גמרא, כל מיני, כל ראש ישיבה יש לו חידושים על הדף. אז רצו להוציא כל מיני הערות יפות, על הדף, הוא לא הסכים, מה זה, יהיה הראשי ועל הדף, הוא לא הסכים, וצעד, וכולי, ועשה מזרעה של גדול. אתה מסתכל באגרות, אתה רואה בן אדם ישר, פלס. רבותיי, זה כוח של אדם שיודע לזהות פרצה שהיא קטנה. הוא מזהה פרצה עוד שהיא קטנה, כבר שהיא קטנה, קטנה, מזהים את הפרצה. שמעיינים יותר בפנים, רואים רבותיי שגם שיוצאים עכשיו השידוך, אליעזר עבד אברהם, יצא רבי לשידוך, אמרו לו אברהם, שים ליד אחד אחד ירחי, איי איי איי, של הזוהר, איך אפשר? איך אפשר לשים את היד אחד למה מרסוהר? אין שאלות, לדל מריניש, לא בני אדם, אנחנו לעבוד את העולם, לא בני... קיצור, אליעזר הולך. אבי זה אליעזר הולך, וכתוב שכל טוב הדולה בידו, מה אפשר? שימו, שימו של ירושתי, חגרו, כל טוב הדולה בידו, אליעזר הולך? יאללה, כל טוב הדולה בידו, מה אפשר? כל טוב הדולה בידו. אבי זה אליעזר היה לו תפיסת הדרך, אליעזר עבד אברהם, והמשיך הלאה, אליעזר מגיע למעיין, ריבונו של עולם, אתם איזה דיבורים, ריבונו של עולם, מדבר גלויות, אני רוצה פה אחת את היפה שבכל הנערות, אנא מפניך אסתר, מה יצדק, מה יצדק, מה לדבר, נביא פה את רבקה, תשקיע את הגמלים, קיצורים לא שיר, הנערה הראשונה שתבוא לכאן, הלאה, בינגו, ונראה מספרה, אם זה המשנה, אחת, שתיים, שלוש, שלום, מה קוראים לך, רבקי, יודו, מזל טוב. זה מזכיר את השידוכים במאה שערים. תסלחי לי, את כאן שיושבת לידי, הקאלה, אני רוז, את נקבה? זה בסדר. אתה לא רוצה לראות? לא, אין מה לראות. יש לראות. של מה לראות? גם אחרי זה לא מתכוון לראות, כאלה. ביסי, ככה זה ימי המשמע. ככה המשמע. מה הוא עושה? הקרן א' עונה, היום הנערה, שתבוא, השקידה. וואי, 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 מה קורה פה? ביסי, מה הולך? שימו לב טוב מה היה כאן. ביסי, יש פה תורות מוסר. אוי, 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 דרך חיים, תורות מוסר. לא, איזה כוח יש פה בחומש הזה, איזה כוח יש בפרשיות הללו. ליעזר הולך ואומר, ריבונו של עולם, אני רוצה את הנערה הראשונה שתגיד לי, שתי וגם מלך הישב ידוע, שעשה לו מבחן בדרך ארץ, יכול דרך ארץ, רבותיי. תראה לך, הרב שייקי, אתה הולך בעזרה שידוח, בבוא העת, למצוא שידוך, לבן. אתה הולך בסמינר וולף, פתאום דורי בחורה עוברת, בשער השיר, ניגון, לעצמה. אז היא אומרת, ריבונו של עולם, עצמי עצמו, לכו, אבא, אבא, פשוט. קורא לכו, אבא, אבא, שמעת, הוא רואה, הרי קוקו עשו את אותו. פתאום אתה רואה את הספרייה, את הברזייה של הסמינר, עפה באוויר. נפתר בשושית. נפתר לה שמה, נפתר לה שם ברזייה, נפתר לה שמה שש!
He put out the pen. Oh, bye. Thank you, Rav Shlomo Lau. Thank you very much. שאלה לך סקר. יש מה לבדוק. חביבי, מה יש על זה? זה גם בבורד, נגיד רב שלמה לאו. פתאום דורית על פקיד, המנהל בנק, נמצא על השולחן. אני לשירותכם. רבותיי, איזה יופי. צבא אדירה. אם אני מכיר שידוך לבן שלי בכסבר, ועוד כתוב בחורה בבולף, או בקיים, או בלום תהילה, לא משנה. גם הרבה של אף אחד שלי בגלל, כל הסימנרים טובים. אם אני מכיר כסבר, מה, אין שאלה? אני נהיה תלמיד שלה. נהיה תלמיד, בונה חטיש. בחורה ברזייה, מה קורה? עד אליך. רבותיי, הוא בודק אותה. בריסקרוב אומר, ניסים מופתים? מה זה ניסים? מה זה מופתים? פוך, קצת לומר שאין כמו משהו בסיטרה אחרי. אתה אומר לי, תהי זה. ניסים, מה אתה אוכל לשתות נורמלי? מה את מטריחה את הברזייה לבוא? רבותיי, הוא בודק אותה, רוח הקודש, עולה מעיין לקראתה, מים באו לקראתה, הוא בודק אותה. מה בוא נראה דרך ארץ? טוב, גברת, מי נינה? מעט ואי מקדר. טוב, אז היא אומרת לו שתה, וגם מולך ישב. היא הצליחה במבחן, מה היה המבחן? אמר, אני אשתה קצת ישיר. אם תשתה מה שאני שותה, אולי יש לי כלבת. ביי, כזאת, אבלה. איפה נגיד אבלה? אבלה זה שיר. שמעבילה אתה אומר לו ואם היא תשפוך את המים? מה יש לי כלבת? וואף! מסכנה, מה שהיא לא תעשה לא טוב. הייתי עכשיו בקרטונו, כנס בהיכל הספורט בקרטונו. סיפרתי להם שהיה לנו חבר בשכונה, אחד מסוכן, חזר בתשובה, תמדתי על הכוח שבעלי תשובה, אתה חוזר בתשובה וכולי וכולי, סיפרתי להם, היה לנו אחד בשכונה, השם ישמור וציל. היית עובר לידו, היית אומר לו בוקר טוב, מי אתה שתגיד לי בוקר טוב? אחורה אתה רואה אותו, לא אומר לו בוקר טוב, למה אתה לא אומר בוקר טוב? אז אתה רואה אותו אומר בוקר, ספק שקע, ספק יוכל לספר, בוקר! ביסאי. מה, את שופרת המים, מה יש לי איזה כלבת? מה, את לא מתביישת? מסכנה, מה היא לא תעשה לא טוב? ראי ורבותיי, שתהיה, ומה שישאר גמליך ישב, אז הכל בסדר, אין בעיה. מה החלטתי אם אני שותה בלי הגמלים או לא? אתה צריך קירי, אבל ברעיון אני הבאתי את זה לגמלים. אך, הצליחה במבחן רבותיי. המדרש אומר שהמבחן שלה היה בזריזס. ותמהר, ותמהר, אומר המדרש שלוש שאלות של זריזות, ותמהר ותעתידה, ותמהר. חצקל משתנה, לא שהוא היה מאוד מבוגר, בגיל 90. פעם אחת שמרו אותו צורח, חצקל, חצקל, אצלס, חצקל, אצלס, חצקל, אצלס. ראינו מה קרה, שמרו אותו צורח. אמרו לו, גודר, מה כאן שמי? כי הוא יודע, מה קורה? ג'ונה, למה סועק? מה אתה סועק? יש פה אנשים ישנים? אמר להם, אני עבדתי בדרך, אני כל יום רץ למסבדרש, היום הלכתי לאט. היום הלכתי מהר, לא רצתי. אמר, אני פוחד שהקודש בוח יתנקם בי וייתן לי מכה ברגליים. כי לא רצתי לבית הכנסת, צריכים לרוץ לבית הכנסת, כמו רב מסרת לברוכף. זה היה נמובן. אמר, וזה רב התחלתי רואה את רבנן להציב בית הכנסת בשבת, הייתי אומר, אבל אני שבת, אבל עכשיו שמעתי שאחרי השם, דווקא ראי שם, אני גם רץ. אנא נמי ראינה. הנה מראי ורבותיי, אחרי חצי שנה רב חצקל קבע לו הברך. הוא אמר להם בבד, זה היה אחרי פורים. אבל רבי יצחק, זוכרים שאחרי סוכות הלכתי לאט, הנה קיבלתי הכל לשמור כולו פרייר. חצקל, אצלס, חצקל! מה זה זריזות? רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו שקצת ניכנס לסיטואציה. שימו לב, אתה נמצא בתוך בית, יש שם סבתא צדיקה, צדקת גדולה, סבתא של אשתי, כל שבת מסיימת ארבע פעמים לתהילים בפרסית. זה נשמע חבל הזמן. אתה עומד לידה נשפח, היא גם משמח את אלוקים ואנשים וגם זה. זמון לנורים, אמונה אני שומר אליהם מאדם רע. יש לך משהו אדם, אני הפירושים הבאתי, אהבתי את שם מיקונו. חבל הזמן, משהו יש.
כזה דבקות, מה ש... איפה אנחנו? איפה אנחנו? אנחנו כל גם טילים בזמורת. בזמורת דוד, בדבר יהודה. למה יצאת בסדר? אבל לך נפשי, היית שותה בחדר אוכל. אה, יש אבנית? לא נורא, עדיף אבנית שלא לפולושית מאשר מדבר יהודה של דוד. קיצור, בוחר לי במדבר, מה אתה עושה בסדר? מה תגיד בן הזמני? גם בבן הזמני צריך לדעת איפה ללכת. אז מה זה בן הזמני? פעם שמעתי פעם משגיח, אבל זה מטור כמו דיון, נגוח בו בתוך כזה. מה פיסה, בן הזמני? בין הזמנים זה קצת להרפות. אם היית מתפלל בשבע, אז בוא נאמר שבע ועשרה. כל אדם משתולל, בין הרי השתחררתי, חבר הזה, כל האנרגיות שחררתי בשבע, מה, מה שבע ועשרה כאילו, מה, אני חצייה כאילו, מה, ועוד שאלה, מי קם לך בשבע ולא במשך? היום בשטיבלר, בפרס. הנה מוריי ורבותיי, נמשיך הלאה. אתה נמצא בתוך בית, יש סבתא צדיקה, לא סבתא, סבא צדיק. סבא צדיק. סבא היה צדיק. כמה אכל, כמה. תוך קרטון, לא פתח קרטון, עם הקרטון. צדיק היה צדיק נשאר. הנה רבותיי, שימו לב, יש לך סבא צדיק, בית עבודה, בית עבודה, הבן אדם צדיק יסוד עולם, קורא תהילים, זמירות, נשבחות, ולאט לאט יש לו ניסים בבית. היה צדיק, הצדיק, הצדיק, רב ג'ניאן, רב יוחנן ג'ניאן, שמעתם עליו, אחד מהרב מטווח צדיקים, קודש קודשים היה. רבאון ראתה מאוד אוהב אותו, מאוד אוהב אותו. רבאון ראתה אמר לו שהתיקון היה נקרא צדיק מוכר בסמים. רבאון ראתה הוא אמר לו שהוא צריך לנקוד בסמים, אבל התיקון שלך זה בסמים, ככה אמר לו. הוא היה יהודי קדוש עד היום, כל המשפחה שלו, רוב רובה של המשפחה הם חסידים של רבאון ראתה. משהו מיוחד! עכשיו הלכת מתחתן פה בקפה בחשוון. משהו מיוחד! כולם, רבאון ראתה אש. אז רב ג'ניאן הזה היה לו בבית נחש קבוע. אתה בא הביתה? הוא משלנו, הוא מאנש. הוא אפילו לא מתייצב. הכל בסדר. רבותיי, היה לו נחש, גר בבית, ודרך אגב, כשהוא נפטר, באו אנשים של זה, אמרו צו הריסה לבית. הבית היה עומד, הבית, כל הבית היה עומד בנס. היה שם יסודות של חניכה בזמן תרח. אתם יודעים חניכם מורידים אפילו על אילן. מסתובת חזק, מסתובת. אבא, זימול בגשם, יש פה לבוד, באילן השני. אז כולם נופלים בדופן עקום על התיאור. הנה, שימו לב, אני חוזר. סבא צדיק, בבית יש נחשים, שחבר'ה עושים קידוש, מתפללים, חבר על הזמן. יש איזה כלב שם שהוא מרגיע את המניינים? חבל הזמן, יש שם תימני אחראי על קופת צדקה, רבותיי. שתבינו את המעמד. יש שם בוכרי שאוכל חלבית, יש פה מלא דברים. מלא דברים. חבל הזמן. יש שם... קיצור הלאה. גם לי יש רמת סימון. רציתי להגיד משהו, לא נגיד. הרב יגיד, הרב יגיד. שימו לב. ואז נפטר הבן אדם, אבל איך שנפטר הבן אדם, הנחש ברח, הכלב הלך, הם סגרו את השטיבלה, הוא הלך, קופת צדקה, נגנזה, חזר לארכיון בצנה. מה עושים עכשיו? ואז בהלוויה כולם אומרים, איי, ניתן לה בתמורתו עוד שהיינו צעירים בישיבה, איי, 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 מה יהיה עם הנחש? מה יהיה עם הכלבלב? התרנגול? קור קוריתו, והכלבלב? אה, וואו, מה יהיה איתם? שיר מפורש. שיר ידוע זה... בלום
שהיינו שרים את זה בעצם השישי. רק באלו לבד. מה עושה שם? כי אתה לא מרגיש את העגלים? ואיסאי, פתאום חוזרים לבית, רואים הנחש חזר? הנחש, בא! חזר. פתאום דוד גם לא, הצנדר, הצנדר. פתאום דורא, רבותיי, מי שבלו עבודנו, אתם עולה מי שייתן חמישה שקלים חדשים, ואני תרמתי ראשון, הלב כואב קצת, אבל נעבור את זה. טוב. תכף תראו את הכתר. שימו לב, חזרו כולם והשואלים, מי זה הצדיק שהגיע? מי זה פה? ואז באו כל החסידים, שבוס בוס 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 אני מעריך פה קיגל. כאילו היתרה מקיגל בין השלושון, אחרי שהוא מסתק בכיס של הקף קף. שמעתי שיש במהלך ההגיולת, תגידי, היה פה איזה צדיק פה? באמת היה צדיק? טוב, מה זה העניין הזה של מחש, תגיד לי? זה היה אמיתי? תגידי, המחש הזה גם יודע ללמוד? קיצור, מנסים, מנסים, פתאום מה מגלים, רבותיי? ילד בגיל 3, יומיים אחרי גמילה, חזר הביתה, כל הניסים חזרו, אחי, ואני יושב לך, חביבי, עם כיפה של בעלי תשובה מספר 20. ג'ל אביה. ויש בניינים, כלבים, נכון? וואו, וואו, וואו. מה יש לילד הזה, תגידי? או שזה שד, או שזה... מאיפה הילד הזה הגיע? רבותיי, זה המחשה. שרה, בגיל 100, כמעט. הבן, הבן אשר נולד ל-90 שנה. שרה הייתה זקנה, היה לה אוהל נר קשור, נר דלוק בערב שבת ושבת, אוהל נר קשור מעל האוהל. ברכה ואישה, רבותיי, הביתה יש, נפטרה שרה, נגמר. באה רבקה בת 3, ידה קטנה כזאת, מה מהקלאס, פסר, ויתה, ננטה, ננטה, מה מהקלאס, אתה עמודו, אמרתי. צ'יפס. דלותה. סבא שלי מרוקאי, גם סבתא שלי מרוקאית. סבא שלי נפטר. סבתא שלי תחיה, סיפרה לי, סבתא שלי עשה סיפורים, אמרו כל סיפור 30 דקות. סיפרה שהיא התחתנה, הסבא שלי היה בגיל 18 והיא הייתה בגיל 12 במרוקו. במרוקו פחדו שהגויים התחתנו איתם ולכן התחתנו מוקדם, גם בתימן, גם במקומות. שהסבא שלי הייתה בת 12. הסבא שלי יום אחד בא וראה אותו משחק את קלאס, זה היה משחקה שם במרוקו. זאת אומרת, רגע, קלאס, חלאס, אני יודע איך קראו לזה שם. חלאס! בשבש! סתקו שמה, סבא, עליו השלום! אין לדור שני המרוקאים, אמרנו טוב. הוא בן סבא! אתמול הייתה השכלה, נפטרה, שימו לב, אמא שלי, אמא שלה, אח שלה, אשתו. בקיצור, אני אקח מרוקאי מסביר. בקיצור, אנחנו נהיה... בקיצור, נפטרה אחות של האח של סבתא שלי. לא. נפטרה אשתו של האח של סבתא שלי. אני אסלח לי. בבדידים זה לא הסתדר. אתם זוכרים אתם בתור יולד. הייתי ילד, אתם יודעים, לא למדתי לא בבריסק ולא בקמרנה ולא במיר, יותר באזור של קיסינטיר. פתאום ראו במודעות שאני צריך להופיע שזה משפחה שלי עכשיו, כאילו זה גם משפחה וגם יהודי מאוד מקורב אלינו שעוזר לנו גם במוסדות, צדיק יסוד עולם, אז אני באתי דרכו, פתאום הייתי משפחה.
עכשיו אבא שלי, אמא שלי, יש שם מעמד קיצור אבא שלי ישב שם רבי, אתה חזה מתוח רבי, רבי יורם גאון רבי יורם גאון עכשיו רבה על הזמן רבותיי, זה משפחה, זה נחמד כאנשים כולם ביחד וכאלה יושבים מפגש משפחתי אז יש לי דוד, הדוד מרוקאי, אותנטי, חרדים כולם חרדים אבל מצד אמא שלי חרדים האמא וכל האחים הם הגיעו בהתחלה לקחו אותם למזרחי ממרוקו שמו אותם ביבנה, במזרחי קישורון יבנה ומיבנה, כמו שיבנה וחכמיה אז קיצור שלי שמור יציב כל הילדים יהיו חילונים חוץ מאחד שהוא מזרחני וגם לכבר לא במפקמין הוא מתוק, כן, אבל זהו זה באמת לא טוק נשמות טובות, אבל מסכן, סבא שלי אמר לי, איי, לפני שהוא נפטר, אמר לי, איזה תמים הייתי, איזה תמים אמרו לי שיבואו וזה, זה תורה אז רבני המזרח יראו עם חליפות ארוכות, זה לא כמו שרפה לך איזה אחד עם סנדלים 60 שניות אתה פה 30 שניות היית עושה כמו סטופר בסירה פעם זה היה ממש חרדים, כמו שסיפרה לי, שאלה הם רבים גדולים, חלק ארוכם, כתבו לה אחורה, רב חמור. זה דרך ארץ, הרב חמור. לא אמרו לה אתה חמור, לא יפה להגיד לרב אתה. הרב חמור. חייב שיהיה מלכוס, גם בהדרות צריך שיהיה מלכוס. לא עושה ברב בלי חשיבוס. חסות האוויר. שימו לב. שימו לב רבותיי, לאן אני רוצה, לאן אני רוצה. אז אמר לי הדוד, אני בא לדרוש. אז אמר לי, אל תקום לדרוס בלי הכוס. איזה כוס? בזג לי ערק. אבל לא בזג לי קצת. זה הכוס חוס, וזה נקלה. אז זה אפילו ולדימיר, אתה יודע, באוקראינה, או לוקח, אתה יודע, לפני שהוא קם. אמר לי, אי אפשר לדרוס בלי זה. לרס יעיל יצא שוד. הכי יפה בשין, אומרים סין בסאבר ראשון. רגע, אז יש לך שין, למה אתה לא משתמש במה שצריך? מלא אין. לרס יעיל יצא שוד. אמרתי לדוד, זה לא יעיל. אומרים סין, זה השוד, שזה יעיל. אמרתי, אז זה גבן או לא? זה על פי הסדר רגע גבן, אבל על פי המשטר, זה הכל. שתיתי רבותי ואני מגיע את הדרשה באמת, הוא היה שם ישמור להציל חזור למורקאי סבתא שלי זכה קלאס, סבא שלי אמר, מה זה? מה זה? מה הם אוכל? המורקאי בא הביתה, מה הם אוכל? איפה סלטים? איפה פלנות? איפה דגים? איפה? היא עדיין בקלאס אני מזמינה ליום הולדתי זה משהו מוזר זה כמרנה מה עשה סבא שלי? לא תקשר בעלים לפלפים כמו שכולנו כותבים על הצג תיקול הכללי או שימי בן גירה מקלל אף אחד סורטן שהיא קריירים אותה זרק אותה בבית של ההורים שלה מה קרודה? עד שהיא תלמד למשל, אין מה לחזור הביתה, אין כניסה בתוך בית. היא דברה בו נשמתו של קפקף לנדו. אין כניסה בבית. רבותיי, רבקה בת 3, חוזר הענן, חוזר ברכה בישה, לחם שלא היה, כמו מים. ונר דולק, לא מתחבא. נס, פעם אכל נר. היי, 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 רבי ישראל, יאללה. מה קרה? סליחה, מה קרה? רבקה. רבקה קטנטונת בת 3 תגידי פעם איזה רבא שנפטר זה מה שרבא נפטר בדרך כלל הבנים נמדורים אתם יודעים מה המחנה משותף את תפוח אדמה לרבא כשאתה חובר אחד יוצאים 4
נפטר רבי, והיה לו רק בן אחד, בן שלוש. חסידים התעקשו שזה יהיה הרבי הבא. להמשיך את הדרך. איזה דרך? את הדרך לגענו לא יודע. לא, להמשיך את הדרך. טוב, אז עשו טיש. והביא אותו עם ההליכון, עם הספר של הרבי הזה. איך הוא בא למסיר את הנפש, איך הוא בא לטיש? הוא לא ישב כל ערב שבס. הוא בא עם ההליכון, שתי גבים מחזיקים אותו די. קודם תראו, ישמח ידי ומלך יזכו, שוים רשם, וזה קורא יוי נה, דה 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 דה. קיצו כל מחגפיים, אז הוא הילד כדן, רואה, הוא אומר, בוא נערב בבעורות. זה תראה מה הוא ממלמל. ואז יום עושה ככה, ואז אחד אמר, הרבי שלנו בעליונים. אמא אמרה, לפני שאתה בודק מה קורה בעליונים, כדאי שתראה מה קורה וכולי. בעליונים. אחד מהגדיל עם הרבי שלנו. שימו לב, בת שלוש, בת שלוש, כזאת קטנה, קוצ'יקי, קומי בעזוגי, מה עושים את דיוני בו? איך זה הגיע? חשבתם מה זה? חשבת איך זה הגיע? בייסד שמור טוב איך זה הגיע. זה הגיע, אומר המדרש בגלל הזריזות. חזיתי זריז במלאכתו לפני מלאכים את יצא הוויה, יא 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 אדם זריז? ראו עליה שהיא זריזה, באתם מהר, באתם מהר. ולמה? זה המדרש אומר. רבן קוטלר אמר, רבותיי, תראו לכם, ילדה בת שלוש מסכנה באה לגן, לגינה, באה להשקות מים. פתאום בא אליעזר עבד אברהם, אתה יודע, עם עשרה נערים שאימו, כל נער, אתה יודע, קוביות בבטן, גלילות בידיים. והיא ככה קטנה עם הסלילה, יוצא לי השוקה ומים קצתים לי ואלי איזה, לכפרה עלייך, אפשר את זה אגמין אינה היא מסתכלת, אני אגמי אותך? וכמה בוחרים יש לך? משלחת כאלה אפילו כל אחד מכה גלגל חמה בשינו מסנבר את הירח ביציאתו. מה, בלעת המטטה? הרב דימא, אני מספר שפעם היה בשבת חתן. וזה צעדי כחל! בחתן, טוב, יש כזה, אתה יודע, משהו מזין. כך מתחתן, אתה יודע, זה היה באופן. ברעיון. התחתנו, שומע לרד בקודשת לי, נו, היה שבת חתן, הגיע שבתן, היה לו איזה חבר חצדיק בישיבה שהיה לו כל טוב, היה לו כושר דיבור. עלה לדבר, יש כאלה חבר'ה יודעים לדבר חבל הזמן, פרט אלה שמגיעים השיעורים, יודעים איך לדבר. התקשרים על הרבה בחורי ישיבה, הרב, אתה מוכן לי שאני מחכה אותך? כן. אמר, אחד התקשר אליי בירושלים, אמר, הרב, אני כל הסעודה שלישית נותן את כל השיעורי הסירה של אליהו עומר. אמרתי, נו, ואומר, המשגיח תפס אותי, אמר שזה נראה לו קצת... למה הוא עושה את הכל, כולל כל היציאות, עושה את הכל. לא יודע, נראה לי ש... איך הוא אמר לו? הוא אומר לו, זה יפה, הכל בסדר. לא, יפה, הכל בסדר. אני פשוט רוצה ששיעור א' ילמדו לדבר כזה זורם. זה החשש. זה גזרה משום שיעור א'. היי, אבל אתה יודע הרי ששיעור א' חייבים לא רואה בי אומר גם, היי, אבל תגיד, מה אתה יודע? מה אתה יודע? מה אתה יודע? קיצור, מתי? אז הוא ידע לדבר, הגיע לשבת חתן, התחיל לדבר, ואז מה הוא דיבר? דיבר על חסד, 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 וכל הכל. בסיפורים יפים, רב שלום מזלמן, הרב מבריסק, הרב מזאב, הרב מזאב, הרבנית, וואו, כולם וואו, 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 וואו. ואז אמר, רבותיי, אני רוצה להגיד לחתן, מה קשור חסד? תדע לך שרבנו האריז"ל אומר שהחסד הגדול זה עם האישה בבית, וכולם. ואז הוא אומר, רבותיי, אני רוצה לסגור במשפט. חבר יקר שלי, חבר חדר, מתמיד קטן שלי, כן, כולם הרי
בבורד רב, השבת רב, כולם רגע גדולי עולם, כן? אין מקום במזרח ברוב כל הגדולים של כל וורד, החתן הזה, אגיד לכם, אין. ממש, ממש! כל התוירי כולו! כן, עושה את כל התורה, בשתיים מקרא, זהו. וגם זה צריך יום גדול. רבי זי, בקיצור, אז הוא אמר, חבר יקר שלי, חסד חסד, אבל אל תהיה פרייר. פתאום כבר, זה הקהל, מי זה? אמר, אני רוצה להסביר את דבריי. דוגמה! אתה יושב במטבח. והנה, מגיע מרדק. שתי רגיל. הוא אם מגיע שמן מניין דובה קרטה ואתה גם ראיו אבל מה? חולה לדרזלים אל מתמוגג אומר לך שמה ישבה לידו באוכל קרנפה הוא גם קרנף והנה שימו על כלנופים תהיית שמאה שאלו אותו בעלי אפשר מידי למשתה? אמר לו אם תשב עם אשתך בסעודה ואשתך רוצה משהו לשתות קום מיד תביא לה מים מהמקרר או סודה אם אין קיצוצים או בירה אם בכלל שרועה או קולה זה חסד אתה ויושבים את שמאה חסד אומר, אבל אם אשתך כבר ברוך השם תקפה הייתה בהזכרה בארמונות מזל והיה שם עד שפולק מרמולק גונגולק מנטולק וחרדולק חזרה כמו שור ישב בקורסה קשרו ליד חדווה והיא אכלה, מה זה אכלה? ואתה בא הביתה אחרי יום בכולל שלא נפטר אף אחד ולא הייתה שום סעודה כל מהשמיים אין מה לעשות, לא נורא, מחר, לא נורא, אין שאין יאוש מחר ימות בעזרת השם הנה, יא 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 אתה יושב, התחלת לתופף פום פם פום פם פום פם פום פם פום פם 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 פתאום היא אומרת לך מהספה, בעלי היקר, אפשר כוס מים? היא לא יודעת כרגע. ואתה בטיפופי? אז ככה תחזרי שוב? I can't believe! אם את כן, קום. קום, הצעה קום, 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 לא קום אליך, אני אחרי כאילו נפאי, בא עם כוח של גרבייב. אומר לו החתן, אומר לו החבר של החתן, שלא תעיז לקום ג'ונה. לא טוב, נחובה. תיזהר, אסור, אסור אתה קם. אסור אתה קם. שרע, אם אתה תקום ותביא לה, אתה מרגיל אותה להיות נצלנית ועצלנית בהטבחתי. ואז רבותיי, כל הקהל, איזה וורד נפלא, וואי וואי, צריך להסביר מה זה חסד? ומה זה פרייר? עשו מזה? עשו מזה אחרי זה בישיבה קירר, בעניין פרייר. הרב דימן היה שם ואמר לו יש לך מזל שאשתך פה אם לא הייתי קם ומוחה זה הרב אני אומר לי את האם אני יכול לזה הייתי קם ומוחה, בשבת חתן ואז אמר הרב דימן אתה זה לא תדיר אומר כי אם כן גם רבקה פריירית פה עשרה גברים שרירים קוביות גליליות מה אתם חכמים על ילדה קטנה? תשאבו אתם מה את פריירית? סליחה, את פריירית?
בזכות זה שעשתה חסד מעל הטבע, יש חסד מובן ויש חסד לא מובן. חסד מובן כולם עושים, קח את העת, הנה בבקשה, קח את זה, זה חסד נחמד, זה לא חסד סביר, מענק. אבל חסד מעל הטבע, זה מראה שיש פה נשמה גבוהה. ורבקה נכנסה לאוהל של שרה בגיל 3 והצליחה להחזיר את כל הניסים בגלל שהיה לה חסד מעל הטבע. זה חסד אמיתי, שאשתך מנצלת אותך כביכול ואתה עושה חסד. הייתי פעם בכיסא רחמים, תפסתי איזה רב אחד שמה, אמר לי שלא תגיד את זה בדרשות, זה לא הלכה למעשה. יעני שעושה ככה, מקפקפים אותה עד שדומה לו סעני. כך נהיינו בג'רבה. רבותיי, רבקה חזרה לאוהל, הגיעה לאוהל, שני דברים, א' זריזס, ב' חסד בעל הטבע. וממשיך הלאה, סיבו נכנסים פה למהלך, אליעזר בדבר מגיע, כל טוב אדוני בידו. כולם שואלים, למה אליעזר ככה דיבר חופשי, הוא לא פחד שם יגרום החטא? יעקב פחד שם יגרום החטא. למה אליעזר לא פחד שם יגרום החטא? למה הוא לא פחד? תקרנה, נערה, מה זה תקרנה? הוא שלח אותי, אמר שיהיה שידור, בסדר, אולי יגרום החטא. מה ירד במסרופצה? שאליעזר לא פחד שם יגרום החטא של אברהם, ולמה? כי אברהם היה מזכה הרבים, וכתוב בגמרא שכל המזכה הרבים אין חטא בעלי. הרב גלינסקי אומר שכל אדם שהוא היה מכיר היה רואה אותו, אומר הרבה מקובלים רואים במצח. הרב גלינסקי אמר, אני היה לי כוח לראות בידיים. הוא אומר הרב גלינסקי שכל מי שהיה נוחס לו את היד היה מרגיש עליו את העבירות שלו, את המצוות שלו. ובן כלי גלינסקי הוא היה איש קדוש, מגיד קדוש הוא היה, הוא ורב שונש ודרון שתיים קדושי עליון. אז המגיד הרב גלינסקי הוא היה לוחץ ידיים לאנשים, היה מרגיש יש עבירות, יש מצוות. הוא אומר, אבל אדם שמזכה את הרבים, הייתי לוחץ את היד, לא מרגיש כלום. יש לנו אדם שמזכה את הרבים, אתה לוחץ את היד, לא רואה שום דבר. אמר הרב גלינסקי, אולי זה הפשט שכל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו, לא מורגש החטא בידיים שלו. אולי זה הפשט. אומר, לפי זה חיבר לי פרסטרופצה. הרב פרסטרופצה אומר, שיהיה לך עבד וכל טוב אדוניו בידו. למה הוא לא פחד שמא יקרום אחרת? בגלל יש לו את הבידו, שכל המזכה את הרבים אברהם, אין חטא בעל ידו, אז הוא לא פחד שמא יקרום אחרת. שימו לב, זה ממשיך אליעזר ומגיע, אני רוצה להיכנס לקנייץ'. זה אליעזר מגיע, כתוב שאליעזר שאל שלא כהוגן. למה? אולי פיסחת, אולי חגרת, אולי חולה, אולי חולת נפש, אולי כל התשובות נכונות. מה אתה ככה אומר? גמורה מפורסמת בטיימס. ואיזה אליעזר עדה, אני, ככה אומר העץ יוסף על אל יעקב, אומר אליעזר שאל שלא כהוגן, הוא לא נענש את זה, נענה כהוגן. למה? אומר העץ יוסף, אליעזר גר בבית ששם אין טעויות. אליעזר גר בבית שמה שאומרים אין טעויות, שם מזהים הכל, אין שום טעות בבית של אליעזר. הוא היה אצל אברהם, שם אין טעויות. מה שכבר ששרה גילתה שמץ טעות אצל ישמעאל, יזרקו אותו מהבית. אליעזר בא מבית שכולו אמס, כולו טהור, כולו נקי, כולו זר, כולו צדיק. ולכן אליעזר יכל לשאול מה שבא לו, כי אדם שבא מבית שאין שם חוכמות, בית שברגע שיש קצת רע הולך הביתה וידע, ידידי, באתי מבית של אמת, רק אמת. רבי ישראל, שימו לב טוב, יש פה נקודה מרכזית שאיתה אני רוצה עכשיו להמשיך הלאה עד סיום השיעור בלי רדה. כל הגדולה של רבקה היה מאמץ וזריזות, אבל מי שהקים את הבית של הניסים, שמו שמו טוב רבי ישראל, עכשיו את היסוד בחטפת הבחורים הצעירים, אלה שעדיין לא התחתנו, הבנות הצעירות, אחרי זה גם המבוגרים, אלה שהתחתנו. רבקה הקימה את האוהל עם ניסים בגלל הזריזה שלה, בגלל החסד מעל הטבע שלה. אבל לא זה מה שהביא את הישועות. מי שהביא את הישועות באמת זה שרה, היא התחילה את הישועות, היא פעלה את הישועות. שימו ראש טוב עכשיו, לא עמוק אבל צריך לתפוס ראש. היא פעלה את הישועות. אתה היום רוצה לדעת, הרב, יש לי קשיים בפרנסה, תן לי סגולה. שמע, תעשה חסד מעל הטבע, זה יפה. שמע, תהיה זריז במזבח, זה יפה. שמע, שבור את האייפון שלך על זבל, זה הכי יפה. כי לזהות רע ולזרוק אותו הצידה,
זה לא ישועות שנמשכות, זה ישועות שמתחילות, אתה מתחיל את הישועה. אני אסביר את דבריי. אסביר את דבריי. גמרא, שבת בית עת. אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק. זה התחיל מאברהם. בעלי החתו, חתויים אחו, אמחו. לא לאברהם. בעלי החתו, אמר לו, חתויה, אמחו, אני תהיה שמחה. אומרים בידי, שרס ברום. מה קשור לברור, אברהם בהורות? אדרי מי בהורות? הנה, זה משהו משתיב לך. הנה שמישהו אכל דקיגי לפני הזמן של הכנסת אוכל? נתפס שם איזה מישהו לפני הקידוש תוקף, גנב את הרגל קרושה ונתנו לו צלש הספרדים וברכו אותו. טוב שגנבת את זה, הרחקת את זה מהמדפים. לא יודע איך מוכרים את זה אפילו, זה חסד לקחת. שאלתי איזה חסיד איך תוכל, מה זה, מה הטעם? הרגשתי איך יש לו ביטול הבחיר, איך הוא מפשיט החומר מהגוף, מוכן להפט את העולם הבא בשביל חתיכת ג'ל ברגל של תרנגול. מה הטעם? לא נגע בי בכלל, אתה נגע בי. לא תשכחו את זה. איי, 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 רבי ישראל, תשמעו טוב. אמר רב רמי באורות, אם רב רמי, שהוא יעשה חסד. חלופת משמרות. בצד הזין. יש מקום לחבר'ה שמורים? יש מקום שם שמור לעמוך. מי שרוצה, שעומד וקשה לו, זה לא נעשה הרבה זמן. הרבה, 35 דקות אני אסיים. בסדר. מה אני אומר? על פי שעון זה מרקן. שעון עם שתי שיניים למעלה. השעון אומר לך, הזמן עובר, תנצל, תנצל. שימו לב. אמר הקדוש ברוך הוא, עברי מברות. אם באתי לחסד, אברהם איש החסד הגיע ליצחק בכלל, ישרוף לי אותם. יצחק היה קבורה, מפחיד, יש תוקף. אמר, נקפוץ לי יעקב, זה יעקב היה צדיק, אברך, מלא ילדים, לא יודע, באוויר בנה בגזרו, לא יכול לטפל את הזאת, אם עושה את זה, זרוק את רובר בגן פה, זרוק את זה פה לגן הזה, זרוק את זה פה לחניך, לא יודע. שוצר גידול בנים, הרבה ילדים, זקן יעקב. 12 ילדים בתוך בית אחד, אוהל, קרן מקופת העיר. אז כן. אמר לו יעקב, מלך החתום, אתה אמר חתום, מחול. מה תשיבה? וואו, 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 החבר'ה בורדת. שמור על הכסף. מלך החתום, אמא, הוא אמר, יום, מה יהיה? אין מה לעשות, איך יצחק? תגיד המשחק, חביבי, נעזר בגבורה, אומר יצחק, סליחה, סקיוזיס. עם ישראל עושים מצוות, מתפללים, לומדים. אתה אומר, אתה בני בכל ישראל אשר בך התפעל. כמה אתה יפה ולא מכוער. ממש כמלך נהדר, עוד שהיית קטן בכפר. מעט ומזער, כמי נהר. זהו. שהם צדיקים? שהם עושים בלגן? בניך? פתאום זה לא בני בחורים, פתאום הבנים שלי, רבותיי, שימו לב טוב. זה כמו שבעל ואישה, ברגע שהילד נהג יפה, כמו ידע איך הוא יצא למשפחה שלי. ברגע שהילד עושה בלגן, לא היה אינטראקטיבי, כמו אמא שלך. אין לה שקל. איזו.
שימו לב טוב רבי ישראל, יושבים ביחד, יושבים ביחד שם, אומר לו יצחק, בוא נשאר אליו, יאללה, בוא נסגור את העסק עכשיו, אין לי זמן. כמה אדם חי? תוריד את הלילות. כמה נשאר? הם ישנים, חורפים חביבים. מי יכול לעשות עבירה בכזאת שינה? מי? אמר רבי שלמה, מה שנשאר חצי אני, חצי אתה? מה קרה עליי? כי אברהם לא ידענו, וישראל לא הכירנו, אומר יצחק, יצחק הכיר אותנו. אברהם לא ידענו, ישראל לא הכירנו, אברהם וישראל לא הכירנו, אבל יצחק הכיר, ברוך השם. עד כאן רבותיי, גמרא, שבס, ואיטייס, עמוד בייס. עכשיו תשבו קושייה של מורנו ורבנו הקודש והטהור, צדיק יסוד עולם סחוס יגל ליל ובוזרו לו מים. רבה רונתה. איך חסד לא מסנגר, תפארת יעקב לא מסנגר, ויצחק מסנגר? הבית תשבו פה יסוד אש. איך זה? אומר שהיה גזירת קליה על עם ישראל, התעוררה מידת יצחק שנעזרה בגבורה. איי איי איי, לפני חודש וקצת עמדנו ביום דין ואמרו אליהם הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין, כי לא יזג לפניך בדין. איי, וישב צגל במוסה, ואת ידעת יצחק היום לזרות יזכור. והספרדים עושים את השפיות את שער רצון להתפתח. אה, שער רצון, זה תמיד לא טוב ממגינה כמו שהשם אומרות. גם שם זה הקדע, גם אולם, גם צלם, גם זה אני כבר להקד. איבטח איזה אורות רבותיי, מה שמי שהחזן צורק את זה, וואו וואו וואו, קיש כצורק, וואי תדה קרבי לי, אך מתעוררת מידת יצחק שנעקד על המזבח. אומר רבי אהרון רטה, כל מי שהיום מוסר נפש אומר על העיניים בדור שלנו, כל אישה שהולכת צנוע בדור שלנו, זה מהכוח של יצחק שהוא היה הראשון שנעקד על המזבח ונתן לנו במתנת הפסירות נפש. הדמים הראשונים שהיו בעולם בפסירות נפש זה היה יצחק. אומר לכן שרצו לכנות עם ישראל בדמים, עלה יצחק שהיה הדמים הראשונים על המזבח ועורר את מידת הרחמים מתוך מידת הגבורה. זה הרחמים האמיתיים, מסירות נפש זה הרחמים האמיתיים, מסירות נפש זה הרחמים האמיתיים. אברהם זה חסד, חסד זה דבר יפה, והוא לא יכול להביא ישועות כמו שמביא מסירות נפש. יעקב ותפארת זה שילוב נהדר, אבל זה עדיין לא יכול להביא. מי שיכול להביא זה גבורה, זה מסירות נפש, זה מביא ישועות, זה עושה הצולה. כך אומר רבי אהרון רטה. שמעו טוב, שפת אוזניים. שאל אותי מישהו, הרב גלזר, נרגעת? פעם היינו באים לשירות שלך, חרבות לפנים. אחד אמר לי, לא האמנתי שאני אצליח לשמוע אותך דרשה שלמה. הייתי בורח באמצע, ואז כבר לא הייתי בא. עד שפעם שמעתי אותך בזכרה, דיברת יפה, לבולה, תפילה, ממש כמו המרצים החמודים. כולם טובים וכולם בסדר, כן. מה, רב גלזר, נרגעת? מה עם האינטרנט? מה זהו? מה, כולם כבר חזרו בתשובה? מה, אין חרדים יותר עם אינטרנט? מה, נרגעת עליה? בוא, שפע, לגמרי, בפעם, מה, קיבלת תואר? סיפרתי לך שפעם עלתי לזה מקום, אדרה, בוא, זה מוכר זה, מה, זה נראה לי רב. אומר, זה לא הרב של האייפון זה? הרב של האייפון. סולק, כתבה בערוץ 2 לרגל שדרוג, זה כתבה שהיה בטלוויזיה, כתבה אותי לרגל שדרוג אייפון 5, החרדים שוברים את אייפון 4. זה הליצנים האלה, ואז מראים אותי כמו, וואה, כמו שאת, לא ראיתי, סיפרו לי.
נסעתי במונית ושמעתי. הדליק רדיו, הוא לא רצה לשמוע, אמרתי לו תחבא. אז ראיתי את עצמי בתוך הרדיו. אי אפשר לראות. קיצור, סיפרו לי. מי סיפר לי? אבא שלי סיפר לי. אמרה לי, ליאור, שיחקת אותה. אז הייתי משחק את דורגל, אמרו, שמע, אתה עדיין בכושר. יש עליך. אז מה קרה פתאום? התחלת לדבר איתנו אמונה, תפילה, שירי שבת קודש, ויביע אומר, איפה? שבור את המסך. שבור את המסך. אתה מדבר על מוכרים. תלמד מהם. כשהם רואים משהו לא טוב בשולחן, הלך שולחן! אני הייתי פעם איזה אירוע, האירוע היה כזה סטייל כזה, גאוצ'ו. אתה יודע, מי היה מלא מלא פריחים כאלה וזה וחתיכת דק, אתה יודע, מי היה מלא את השן של הדג. הוא קורא למצל, בוא בוא, מה זה זה? תסביר לי מה זה זה. מסביר אותי מה זה, בוא, אני אוכל אימא שלך, אני אוכל אימא. זה שחוק? מה זה זה? תימון? פעם אחד התרומים הרציניים של הכהל הקודם הזמין אותנו את האברכים למסעדה כזאת, יודע, עשית לנו איזה אחד לספרדי כזה חמוד מירושלים של פעם, האברכים האלה מפניים מהארגז מאחור של הביצים. הוא שואל את התורם, תגיד לי מה, אין פה חומוס? זה מילה גסה! אני אוכל חומוס בכאלה מסעדות. זה לא עניין לאכול, זה אין מסתכל על האוכל. אתה יוצא רעב, הוא קופץ לפרוק. ואז מתחילה חגיגה. יש לי תמונה. תחו לי. סיימנו את המכסות של הבוחרים היום. די, די! טוב, גלזר נרגעת, אה? האמת תאמר ולא בוש. לא זנב אני ולא ראש. לא מתקרב לחשברוש. בקושי אחברוש, אבל שימו לב. התקררתי, כן. התקררתי, מה שם עוד פעם התעצבנתי, אבל תקדרו שנייה. אני אומר לכם, מה קרה לפני שזה חזר? אתה עולה בבני ברק. עיר התורה, החסידות והמריצות. הייתם תורה לשבבניק, דבר בטלפון, אתה יודע שאני סתם מדבר במסך, דבר בטלפון, תופע תוך חצי פנים. מי פה עד הבלורים? לשבבניק, מה יש לו מסכן? אדם שאתה בישי ומה יש לו? מה הוא עושה כבר? שליח פיצה. שהוא ארמה, אה? עבר מחלבי למשרח. קם באחד, אין לו חיים. רב עם אנשים, רב עם ההורים שלו, רב עם עצמו, לא מסתדר עם עצמו כבר 25 שנה, קונפליקטים. מי אני? מה אני? לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי בשמי הפרטי. כולה. אז הבבניקים, כשכתם את זה הבנתי, פתאום אתה רואה. בלבטים, כיפה שחורה, אתה יודע, יוצא לך באיזה רכב? בלבטים מתאימים של פעם של ש"ס. אבו סנה כאמרן, כבר חלקה ים, בסבוס היה מרן. אלה הצדיקים. פתאום אתה רואה את מרן פה בגלקסי ואחרי זה עובר למרן באבן עזר ואז הוא לראות את הווקסברגר את השוטינשטיין, שפירוש חי באבן עזר מבימו עוד לא התחלתי, חכו רבותיי אתה אומר טוב, בלבד מסכן, מה יש לו? יש לו תורה, הוא בא אחרי יום עבודה לשיעור. מה אתה מספר? מה אתה מספר? יש כאלה בלבטים עסקים שקיים בארבע לפנות בוקר תורה במלחמון אדם במעמידה. זה גם גבריאל, אה, עודים, אה. מעניין שבאייפון הוא לא נרדם, זה המעניין.
זה אבל מצלם אותי באייפון. איי, איי, טוב, מסכנים בעלי באתי, מסכן, מה יש לו בחיים? ואני מחתי. פתאום אתה קולט איזה חוסד רע, צמר מקווה. עשיתי מאבריחים, הם לא כאלה. ועד כך שיש לנו גם את החנה לתאים. פתאום אתה בא לצפו, שתורי אחד עולה למייריף. מיניאן, מיניאן. כמו ראיתי אחד כזה, הייתי בשתי לך אתמול. יש לו חיוב, כאילו, הוא עדיין הזמני שאימא שלו נפטרה נראה לי. מיניאן, נו, מיניאן, נו, יאללה, נו, מיניאן. בואו, בואו, בואו. סגר לרב, אנשים אחד לא. כאילו, אז אני אלבור עולם, כאילו, מה תיקה את השלוש שלו? יאללה, תראה, שחרר, מה, גם מרבית, גם שחרר, מה, די, מה? לא משנה. דבר פה, נוכל, אחד צול, אבל שקיבלה, אחד צול. סיפור שראיתי, כן? אחד צול, מה זה? אתה יודע, הוא עשה 25 גיחות לכל אחד אחרי שהוא מסיים ורושם את האכילות התחיל, הייתה איזה תפילה, מילה הגיעה קריאת שמע רבותיי זה משה רבנו שעלה 40 יום קטע צ'יצ'ק את השבעה ישראל ספעת לכם שמה שמר בבן אדם הוא למען ירבו ימיכם בימי בניכם על האדום האדום היי ועל אדמה, אדמה. לכם נתקל ממש עם הגלגל, לא יודע מה קורה. משמן את השיניים. בישראל. פתאום נגמרה התפילה, כולם קבורים, כולם מתים. הוא עשה 18, זה היה 88, זה לא 18. אני מצליח ממש תבלח. לא, לא נעים לו, זה לא... טוב, לא חכה לשם. עזרתי. רבותיי, אני בן אדם, איך אני לא אתקרר? אתה רואה את כולם ככה, לא כולם, אבל גם לא כולם. אתה יודע איך אני לא אתקרר, איך, מה, כמה אפשר לצעוק? כשאתה רואה את ציאל דויס הלך, והקושיק לך, וטרק לך, ומכיר לך, ובייג לך. אז מה קרה נדלקתי? תשאר בתרדמת. כמובן, הסיפורים אני שומע יום יום, אבל די, זה כבר... רבותיי, סיפור אחד שמעתי שבוע שעבר יום שישי, ערב שבת קודש, התקשרת אישה שעה לפני שבת אמר לי הרב בעלי אברך חשוב בקריית הרצוג הרב לא נזכיר את שמו למרות שאמר לי את כל הפרטים חוץ מהשם הבנתי מזה הבנתי מזה אמר לי כבוד הרב, הוא קם בשבע אמרה לו איך להתפלל, ובמכשיר הוא אברך. אברך לשעבר, אברך טוב. במכשיר רבותיי, היא אומרת משבע עד שעה לפני קצת שבת הרב, הוא במיטה עם המכשיר. לא נטה לי ידיים.
משבע, בן אדם שאבא שלו היה רב של איזה שכונה ואמא שלו הייתה שוחטת בלחמה ואתה יודע מה הייתה שם משבע ואתה יום שישי לא נכנס שבת אני יודע לך לא מדיק טלפון שעוד כאלה זה שעה לפני שבת ודאי אני כבר הולך לכיוון המיק וזה יאללה אני בא לצאת עוד טלפון משהו בליבי אמר לי יש פה עוד סקופ כל שאת בחורה צעירה הרב אני לא רוצה להזדהות יאללה כל ספק מלפפון ספק צנון כאילו הכוונה עדין עדין כל כזה עדין כזה יפחדה לדבר שלא נזהה לא יודע איך אני זהה איפה אני מכיר אבל בכל אופן יש לך לדעת כלום רבותיי היא מספרת לי שהיא בת סמינר בסמינר ממש טוב היא אומרת אני אמרתי את השם של הסמינר משפחה היא אומרת משפחה היא סיפרה לי אבא שלה ראש כולל ואמא שלה מורה בסמינר אמרת והאחים שלה יש לה אחים היא אומרת שהיא כבר נשואה היא כבר נשואה היא כבר נשואה היא נשואה היא עושה איבה בשמה לימודים היא נשואה היא אומרת שהיא במקום העבודה שלה היא גילתה שיש אינטרנט התמכרה לסרטים של תועבה בר מינן רבותיי בחורה אבריחית צעירה התמכרה לסרטים של תועבה היא אומרת שהיא היום שישי לא עובדים היא הלכה ביום שישי היא התקשרה להם במקום של העבודה היא הלכה ביום שישי למחשבים בשביל לגלוש רבותיי אבל הנקודה היא שאנשים חושבים שזה סיפור אחד או שתיים פשוט לא מבינים שזה פשוט מה שמתגלה ומתגלים הרבה אבל זה כל מי שיש לו את זה, יש לו את זה. כל מי שיש לו את זה, הוא נמכר לזה, הוא נופל לזה, הוא נמצא בזה. הלכתי לשיעור במושב בן זכאי, יום שני, שני, שני. יצאתי מהשיעור, סיפר לי אברך מהוועדה של התקשורת. באשדוד. שיש רב גדול מאוד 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 גדול שאנחנו מעריצים אותו ומכבדים אותו ואוהבים אותו ואנחנו לא מדברים עליו כי הוא זה מילה אחת לא מדברים עליו כי הוא קדוש וטהור שיש לו אלפי תלמידים בארץ והוא הורה לכל התלמידים שלו לעבור לטלפון חכם שיהיה להם וואטסאפ בהתחלה אמרו לי שהוא רוצה לזכות את עם ישראל וקרב אותם שכל אחד יפתח קבוצה ואחרי זה אמרו לי שהתקשרנו לישיבה אמרו שלא פשוט הרב רוצה שכולם יהיו איתו בקבוצה שכל רב שיהיה תלמיד יהיה נגיש לא מדבר על הרב הזה כי הוא זה, כי הוא קדוש וטהור, ואני לא רוצה לדבר עליו, כי גם אין מה לדבר עליו, הוא קדוש וטהור, ומעצבים אותו אומר את זה. אני רוצה להתייחס רק לנקודה אחת, אם יש פה איזה מישהו ששמע את זה, ואולי קצת מסוג בתוסבך, הוא לא יודע מה קורה. שמע, זה הרב שלי, שמע, שמע, ועשית ככל השירור, שמע, זה הרב. אני רוצה פה להעמיד פה איזה נקודה אחת, חייבים להעמיד אותה, וזה גם בבחירות, אם אתם זוכרים. שמע, זה הרב שאמר לבחור, זה הרב ככה. שמע, זה הרב, עשה לך רב. א', היי, אני יודע. ראש ומגיב אל אין היום רב מובק היום זה ספרים, אין רב, מה רב? פעם זה אמבולנס, ווי ווי ווי, לבית חולים, שס בית חולים שס אין היום רבנים מובקים, אין היום רב, אין מורה דרך, אין רב מובק שאתה חייב לשמוע לו אבל עשה לך רב, עשה לך רב מה פשוט, אתה לא חייב שיהיה לך רב פלוני עשה לך רב, העיקר אל תעשה דברים בלי רב זה לא היה כמובן לעשה לך רב פלוני עשה לך רב, שיהיה רב זה הפשוט אין אף אחד בימינו מחויב לאף רב בעולם, אין דבר כזה. אתה יכול לאהוב אותו, אתה יכול להריץ אותו, אתה יכול ללכת בידי, אין בעיה, אבל לשמוע לו עכשיו נגד איזה פסק של כל גדולי ישראל, אין היום דין רב בכלל. וגם עדיין שעשה לך רב, זה העיקר שאתה יכול ללכת כמו הרב הזה פעם רב, כמו זה פעם רב, העיקר שיהיה רב. דבר שני, גם שיהיה הכי צדיק בעולם. זה יגיד לך שהוא רואה את זה על פי רוח הקודש, לא שומעים לו. זאת אומרת, פשוטה בלי אבל עונדס, אין זמן. אנחנו נקרא בתולדות ויתרוצצו הבנים בקרבם ותאמר אם כן לא מזה אנוכי ותלך לדרוש את השם רבותיי לאן אני הולכת? לשם העבר בואנה, הלו, הלו, רבקה, רבקה, רבקה קיבריי, בינגה, מה קרה? הלו, לאן את הולכת? לשם העבר מה, לא, לא, ויש את בעלך, יש לך בעל בבית יצחק יצחק, נעקד לגבורה, יצחק לאן את הולכת? הלכות שואלים בסמדרש להוראה, לבית מדרשו של שם וערש שמשם יצאת הוראה לישראל. יש לי בעל צדי, קורבן, עולה תמימה, יצחק הרבה רזוהר, זה סוד הנעלם. הכל יש בו, אבל הוא לא יכול להעביר על ההוראה לכלל. יש בית מדרש שמעביר ומאיר הוא הרבה. יבוא רב הכי צדיק בעולם. וגיד עבודה, גילה לי משיח צדקנו בן דוד ובן אפרים גם. שצריכים לעבור לכזה מכשיר, לא שומעים לו, אסור לשמוע לו.
ומי ששומע לא יהיה בגיהנם. מי ששומע שהיא בגיהנם, למה? כי דברי ישראל עשרו את הדבר הזה יד אחד, וכולם וכולכם, אין חלק בעולם הבא, יריד ואל יעבור, מי שהשטן בגלמות, מי נוגע במכשיר הזה? צורכי פרנסה, שאין אפשרות אחרת, בתוך המחשב, שזה הלכתחילה, שוב הלכתחילה, חסום, שמים נפרי, שמים נתיב, מי שצריך לעבוד, קבל אישור מרב שבבית, מודן, מוסדות, של... איכשהו. מכשיר, מי נגע במכשיר? תכף אני גם אענה לכם על המוגנים, כל החותמות של המוגנים, זה סבל אחד גדול, אני כבר שנייה, שנייה! קודם כל נעביד את הדברים לדיוקם. שהבחירות, זה במפלגה, הרב שיקרה, הרב שיקרה, הלו, מה זה הרב שיקרה? מה זה הרב שיקרה? יש גדולי ישראל. הרב שיקרה, לא, עשיתי בתשובה. אשריו, גם אשריך אתה. יש גדולי ישראל. רבותיי, מה שגדולי ישראל עושים עסק, תעשה עסק. מה שלא עושים עסק, אל תעשה. פעם שמעת את הרב עובדיה אומר, פתחו פייסבוק, בוא נזכה. הרב עובדיה, מה לך ניסור שיעור? תגיד לי מה, הרב עוזר, לא יכול להגיד, רבותיי, זה כלי יקר, בוא עכשיו נזכה את הרבים, בוא נהיה ביד, הוא לא יכול להגיד, למה הוא לא אמר? תגיד לי, הרב עוזר, אתה בכלל לא ראה על היתר, על שיחות בכלל במשיר הזה? מי יכול לעמוד? הוא פוסקי התור. יהיה קדוש וצדיק ו24 שעות עומד. הוא לא יתפרסם בתור פוסק הדור, אי אפשר לשלם אותו נגד עולי הדור. הוא לי רב אחד שמקל, חוץ מהרפורמים הקרים והמזרחים. מה זה ההפקרות הזאת? נשות הבכים, חתיכת קליפה היא השטן. ישרפו אותך עם הפאה שלך, בלי שום קשר לפאה. שקירי איפה לשרוף אותך לפני, באייפון או בפאה. או שיש שם את האתר של הפאות. זה טבעי שישרפו אותך. יש גיהנום בייביליס ככה. שדרוג. סמי בר משודרג. עם חליפה של איומים. מה אישה צריכה אלפון? איזה ענייני עבודה יש? כל אחד צריך ענייני עבודה, חייב, אין עשי ענייני עבודה. לא הרב, אני חייב את זה. מה קרה? אני איש תחזוקה בבית ספר. תתקוע מסמר, אתה צריך איפה? גם מסמר? אתה בורג, גם חואר? בוטאי, מי שנוגע במכשיר הזה, אמר המרן ראש ישיבה הרב שטיימן, דמו בראשו. אתם יודעים מה זה אומר? בוטאי, הרב הזה הוא קדוש שעבר את זה. אני לא קדוש. כאילו חוץ לזה אני קדוש. אני לא קדוש, באמת הוא קדוש. חי את החיים, אוכל מגנום, אוכל בשר, אוכל כל השקולה בדצים. חופשי. כמו שכתוב אני עושה. כל התורה כולה אני יודע. צדיק. אוכל! זה כל התורה כולה. בוא, שנייה, בוא, שלום. שלום, אני נאבד את המתח. אני לא קדוש. ואני לא נביא. ואני גם לא חכם, עדיף מנביא. אבל אני לא עיוור. יש לי משקפיים, שבדרך כלל אני רואה יותר טוב בלי משקפיים, דרך אגב. תגיד לי רגע, אותו רב שהתיר את זה, הוא שמע את כל האנשים שהתרסקו, שאנחנו שמענו? רבותיי, יש פה תימנים, זה מפחיד אותם. רבותיי, שימו לב, יש לי במשרד שלי תיקייה של סיפורים בראשי פרקים. באלול תשע"ו עשיתי חשבון, הייתה איזו הרצאה נגד טכנולוגיה, סתם עברתי על החומר, פתאום ראיתי סיפורים. רבותיי, ספרתי 25 מקרי גירושים בגלל האינטרנט איפה שאני גר בשכונה רק. אברך מסכן יתום, מאמא ואבא, התחתן. אשתו רצתה רק וואטסאפ. צדיק. אבל צדיק! צדיק תמים, זה הבעיה! יש שם איסור, אל תהיה תמים. זה איסור הכי גדול שיש שם בדור שלנו. אל תהיה תמים. אז הוא החליט שאין מה לעשות, היא לוחץ, שלום בית.
והיא עשה את זה נטו לקבוצה המשפחתית. אתם יודעים איזה קבוצה, וואטסאפ משפחתי? שומעתם על הדבר הזה? זה מחלת נפש. יש שם חולה נפש, יש תופעות לוואי של המחלה. אצבע מדפדפת בלי סוף גם באמצע שינה. תמונות, לתמונות על רקע שניצל, על רקע מלאווח, על רקע סנדלים. היא הולכת לחנות נעליים, מצלמת עצמה לדעת נעליים, לא צדה. בית משוגעים לחולי נפש, פרדס חנה, בי-אי, בוקרי אברבנל, גאה, ומאיר השתגע. לא היה, בסן פאולה, איפה זה היה שם? דרום קוריאה. תינוק בכה, שש שעות. נפטר. אמא הייתה באינטרנט. הייתה באמצע סדרה באינטרנט. לא היה קל בנתניה, קובי לוי מספר? בנתניה, אישה אחת עם עגלה, כביש ראשי, היא התפקלקציה, קיבלה איזה משהו, העגלה באה לכביש ראשי, רבותיי. צופרים לה, מה אתם מפרים לי? ביטול גלישה! יצא נהג אחד, הציל את הילד. אמרה, גברת, יא מכוערת, יא סרטן, יא זבל, יא לילי. שרפו לך את הפנים, חכי, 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 לא כלום, הייתי יכול, אני הייתי עושה, פשוט היה לי רשות מלילי. לילי אמרה שהיא רוצה רק טיפול אישי. לא בלי שני. תגידי ראשון עוד איזשהו דבר. יד צולדת, מבעבעת, יד נכוונת. תסתכלי ביד יהודה, סימן שהיא נתחילת. פרי מגילים סיד קטן יהוד. שקשוקה יעשו אותך, שקשוקה! הילד בורח לכביש, איפה אתה שם לב? סיפרת לך מה שהיא סיפרה לי לך לסופר, היא רואה אישה באייפון ומנהלת את ההגלה של הסופר. בינתיים הגבינה נרדמה, הקרובית בדרך. כלבה. כלבה. נבנה וחונרה. קבוצה משפחתית. והאברך אמר, לא, אשתי. באמת, הרבלה הזו נגזמת. לא קצת קיצוני. דרך הקבוצה המשפחתית, הייתה שם גם איזה דודה, שצירפה את העובדים לקבוצה, את העובדים שאיפה שהיא עובדת. ותוך כדי העבודה שם איזה גבר שעובד איתם ועבד דודה של הדודה של הדוד של הדודה והדוד שהלכו ביחד לחיפה ולאילת של הדודה והדוד זה וישניץ הקודם תראה הבחורה הזאת עם האברך הזה יש להם 10 ילדים ההוא הטמבל הדוד 7 ילדים אבן העזר סימן ד' היום שם, לא צריך להגיד שם בקיצור, נאסרו, פירקו את המשפחות. ההלכה אומרת שהיא אסורה לבעל ואסורה לבועל, נכון? עלו על זה בבית דין, לא רצו לחתן אותם, הם התחתנו בחתונה רפורמית. עם רב ויכולת אפילו רבנית. חרדים, שתיהם חרדים, נטו קבוצה משפחתית, 10 ילדים מסכן אברך מתמודד עם 10 ילדים. היא אשתו עם 7 ילדים, 17 ילדים יתומים מחיים, אבל אתה בגלל הסטן הזה של האינטרנט, של הוואטסאפ, של הפייסבוק, של כל הסבל הזה. מי יכול לקחת על הכתפיים שלו את הדברים האלה? אמר לי היום אחד המזכירים שם, לא, אנחנו נעשה רק אפליקציה של הישיבה! ושתבינו רבותיי, בחור ישיבה שלא מוכן, כל התלמידים שקשורים לרב הזה לא חייבים לעבור לשיר חכם, אבל בחורי ישיבה שלא עוברים, אין מקום בישיבה. עד כדי כך. לאן הגענו? איפה המלחמה שקידשו את הגדולי ישראל? איפה כל הכנסים של הרב אוסלר? איפה הצעקות של מרן זצ"ל? איפה זה? איפה כל הבתים שהתפרקו? איפה רב חיים קניבסקי? איפה רבותיי? איפה כל ההוראות? איפה זה? מול הרב אוסלר ועוד רב זה גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה, אמר ובכל המחלות סרטן שבא בגלל זה אפשר לעמוד? בכל הבתים שהתפרקו אפשר לעמוד, בכל האנשים שאומרות שבעלים לא ישנים איתם אפשר לעמוד,
גבר נכנס לשירותים שעה וחצי, מה יש לך להוציא שם? מה, מחלית? מה, מחלית של דלק יוצאת בשעה כזאת? מה? מה הוצאת? איזה מסעדה היית? אז בואו סגרנו נושא אחד. אין רב בעולם שיכול להתיר מה שגבלו ראשונים. אין רב שיכול ללכת נגד גדולי ישראל. יש לנו מורה הוראה, כל גדולי ישראל, אין מורה הוראה שצוקי פרנסה, זה היה נידון היחיד שעליו צריכים לשאול רב רווק שמתעסק בטכנולוגיה. אין שום תלונה על הרב הזה, הוא פשוט לא מבין בזה. הוא בחיים לא גלש, הוא לא יודע מה זה. איך אמר לי הרב שטיין? בלזר, צריכים פה להבין. כמה שהרב צדיק יותר, הוא מסוכן יותר בנושא. זה נושא כל כך אינטגרלי, אינדיבידואלי, ממש להתפחלץ. עם כל מיני רבנים למיניהם, עם כל הכבוד לגדלותם, אתם לא תספרו לי מי הרבנים הללו, אני מכיר אותם. אמר משפט, כמה שהרב יותר צדיק, הוא יותר לא מבין בזה, זה בושה. ובשמע, התגייסו לרב, הרב תמים. מה אתה יודע, זה שהרב לא מבין השם, הוא אדון סבוי ש... תשמע, הרב לא יודע, לא מכיר את השירי, צמאי אליי, לשון הרע על הרב. מה, הרב לא בענייני העולם? הרב לא היה בפופ 66. נעלם ממנו, בוב מרלי. מייקל ג'קסון מפורש. קרה! קרה! עכשיו אני לומד אותו, במקצבים של החרדים יש גם מייקל. אפשר להחזיר את הכל. אתה יכול לשמוע, לבין יומין, לבין יומין, לבין יומין, אהו, דין, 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 לבין יומין, אהו. אפשר לעשות את הכל. אין ללחוץ. די. סגרנו? סגרנו רק חלון. שאל אותי מישהו. גלאזר! לא ספן, קרא לי גלאזר בלי הרב. רק את זה פחדתי אותו. תגיד לי גלאזר, מה אתה כל הזמן טוען? ועשית זה ככל אשר תירוך. נכון? א', לא עשיתי זה ככה. לא עשיתי ככה. ב', מה דעתך על א'? ג', תקשיב טוב, ינקניק. הוא טען לי שכמו שאמרת אז באינטרנט, האינטרנט, כמו שאמרת אז, באינטרנט, ועשית ככל שאורך, אז גם עכשיו שיש חותמת של בדץ בני ברק, רבותיי, על הטלפונים האלה של נתיב, אין חותמת של בדץ קלקיליה, אתה יודע, אפילו שזה ממדק, בדץ מיסיסיפי, בית דין אבו מאזן. חיים לא נורא, ספק ספק, חזוקת. רק שיש פה אטום. אטום בכל סוג אחר. וגם אחרי זה אתה נפטר, זה תיקון. זה בדץ בני ברק של רב ניסן קרליץ, אייפון, הוא חותמת. אין אייפון, הוא גלקסי חותמת. חם משה חם לי. לא זה נסתדר. שאלתי, יש לי, זה מתכון לתיקון. מה תעלה? מה יש לך להגיד? א', אל תצעק. בית והוא לב על הקיצור. הוא צודק, שאלה טובה רבותיי, התקין אותי. אשתי שאלה אותי את השאלה הזאת. אבל זה יפה, כן? תשמע לי מה, עכשיו שאלתי לך מישהו, יגיד לך מה, מתי אני לא. אז אלה לדבר יפה. בית צחקתי איתך. הגיעים לי יותר מסוגלת ממני, יפה.
כמו שמומת תשובה. עכשיו שמומת תשובה רבותיי, אין רב בעולם להגיד לך כזאת תשובה. ודאי, תפסו לך רבותיי. בא הרב עובדיה, מחר, בבוקר, יום שישי, ערב שבת קודש, האיסור הוא. ביחד עם מורון הגריש של יושי, שליט, ככה צועקים, הגריש מגיע. כובד התירה, פה לא לעבור, כובד התירה, אבל המקום שלך קופץ. כובד התירה. ומגיע הרב אוזנר, והחסידים מעיפים גם את הרב עובדיה וגם את הרב אלישיב. מגיע החסידים, האדמו"ר. שלושתם באים, רבי ישראל, כן, לקחתי ליטאי, ספרדי וחסידי. כל קורא, בוירוס, ארבונים, שליטה, ממחר מניחים תפילין ביד ימין. והשמאלים מניחים תפילין, והשמאלים, אלה ששמאלים מניחים תפילין ביד שמאל. אז ידידי, שמעת מה קול קורא? תגידי, שמאל ממש. אתה יודע מה קורה פה? ואלה בית הכנסת. והם שלוחי בית דין. חבר'ה, זה רע של כל גדולי ישראל. כולם מלכים תפילים עכשיו ביד ימין. ביד ימין כאילו, של בית דין. צריך לשמוע, לא צריך לשמוע? צריך לשמוע, לא? בטח. גמרא. כ"ג עמוד א' במסכת שבת, עשית ככל אשר ראה, אפילו יגיד לך רבי שסמא, אז משהו ימין! עד כאן. אבל אם מחר יבוא הרב, שימו לב, יש בבבלי כתוב, אפילו יגיד לך רבי שסמא, אז משהו ימין תעשה. בירושלמי כתוב, ובלבד שלא יגידו לך ששמאל זה ימין. אני חוזר, זה מה? מרידיק. זה מתאים למה שהוא קורא לי. ימין שהוא שמאל, שמאל, ימין שמאל? כן. תעשה. אבל שלא יגידו לך שהימין זה שמאל, שאולי יעבדו עליך. רגע, אבל מה, אתה גם שם, לא? אפילו להגיד לך שמאל שימין שהוא שמאל, תעשה. לא, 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 אבל העיקר שלא להגיד לך ימין שהוא שמאל. רגע. אבל זה זה. מה פשט? אמר לי רב בני ככה, מקרה הראשון זה הפשט בבבלי, אפילו יגידו לך מישהו שמאל, יגידו לך שצריכים להניח תפילין, יצא להם בלומדס, יצא להם בגמורי במנוחס ובגמורי בברוכס, יצא להם שצריכים להניח את התפילין ביד ימין, מניחים ימין. אבל אם מחר בא לי הרב עובדיה, אומר לי הרב גלזר, זה יד ימין, זה שמאל, עוין, סבאוס, לא תשמעו לו, סבאוס. צריך להקשיב לרב עובדיה? צריך להקשיב לרב עובדיה בזה או לא? אוי ואבוי, מה פתאום? סלח הרב הסתלק מן הספק, לא מן הוודאי. דבר שנתון לשיקול הדעת, והדעת שלא אומרת ימין, הרב אומר שמאל, מי אתה לעומת הרב? חתיכת אפס. אבל דבר שזה ודאי, הלו, תראה מה קרה כאן, שבאנו לאחד מהרבנים שהתירו את המוגן והראינו להם, לא אני, אחד ויורד מאשדוד, מה זה אש, חביבי, בחור כזה קטן שכמפרק, מה זה חביבי מסתנן, לטעה. הוא עירה לרב, הביא לרב את הזה, הרב אומר, מה דעתך על הבחורה הזאת? מה דעתך על לימור? זה לימור מראש העין. שיקשט, רייף, טייף! אמרנו, רב, זה בחורה מהוועדה כפרה לך. זה לימור מוועדת הרבנים. זה לימור של בד"ץ בני ברק, תליטה. אוכלת חומוס ופיתה. מה דעת הרב צמונציק, לא יהיה יותר וואטסאפ 500 קבוצות, רק 50 קבוצות. מה אתה אומר? בוא איזה גאונות. הרב אחד נכנסי ככה, טוב תוכל את האוזניים.
חלם, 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 חלם. אני לא רוצה לדבר. ואני אדבר. כי בשמיים אמרו לי שצריך לדבר. אבל אמרת עכשיו שלא פוסקים על פי השמיים. אמרתי, מישהו לא פוסק הדור, אבל מישהו פוסק הדור יכול. אתם יודעים כמה כסף זה שבדץ נותן כסף? חותמת לזה. אתם יודעים כמה כסף מקבלים? תגידי, איזה דויס יקנה בלי חותמת לך? אז כולם באים גלח. חותמת. חותמת הזו לא הרבה כסף. איך אמר של? לגבי שחיטה ביום טוב שאסורה, למה? הלכה למעשה מותר לשחוט ביום טוב. אבל אסור לשחוט ביום טוב. מרשל פסק שאסור, מרשל, בית דוד. ולו יצא בלזר פאפו, פשוט שלא. אסור לשחוט ביום טוב, למה יש גזירה של מקח וממכר, אנשים אומרים בשם עניין. אמר של, ובאו אליי אנשים, אמרו לי שיעמידו איש שירא שמיים, איתם ועדה של רבנות גדולה, ויעמוד על זה שאף אחד יסחיר סכום עניין וסכום כסף. ואמרתי לו שאני לא מאמין בכסף לאף אחד. כל מי שמדבר איתי על כסף זה גיבובי דברים בעלמא. כשמגיע כסף הוא לא רואה לא אלוקים ולא רבנים. כסף יענה את הכל. סיפרתי לכם את הסיפור עם הרב הזה, עם הכסף. יום כיפור, זוכרים, כן? זוכרים או לא? בקיצור נמרץ, 20 שניות. היה רב אחד שהיה חזן טוב. חזן אש. היה עושה תפילה, כיפור, רק כיפור. כל השנה היא מתפרנס. שנה אחת באמצע השנה, חיתן את הבן שלו, הלך כל הכסף. שאתה אמרו לשמה, חבר'ה שאתה מוסר להם דרשי תפילות, כולם המאה רצות בוקה דעת מתשב מדוכתה. כולם לא יודעים, לא ימין, לא שמאל. רואים רשי, אומרים מי כתב, מה זה כתב ברייל? מי זה כתב את זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? לא מבינים מה זה? כולם, המאה רצות! לא יודעים מה זה חגים, שבתות, אתה יכול לבוא בראש הנה, בין סוכות, אין שום בעיה. אתה בראש הנה, במקום שואל, נתקע בלולב, אין שום בעיה. אמר לי, אשתו יש לי רעיון. Great idea. שבי טוב. אני אעשה להם מחר לשים מודעות, ערב ערב יום כיפור, סליחות, בשבת. וככה למחרת נעשה כיפור, ניקח את הקופה, יאללה, נלך. הם לא יודעים הרי תאריך, לא כלום, חמורים. שם פרסומות, החזן, קלום מקלם, הוא ייתן לנו בעזרה שם. אוי, שמע, בוא נלך מהר עברה, כל אתם בלי, בוא נלך עברה, שנה, אגיד לך את האמת, בוא נלך. ימינו כצל עובר, יאללה, כצל, מסתכל בלוח שנה, כצל עובר. והנה מוריי ורבותיי, הרב הגיע לכיפור, אחרי הסתירות, עשו למוחרת כיפור. היצר כל העיירה בבית הכנסת, יושבים שומעים את הרב מחזן, סלסל, יאללה, ורק איך הוקר, יש שם פיוט. שתכה ילד ג'וקתי שם כתוב, ויגיעו ימי שילום. חזן מתכוון בזה חזק, שיגיע ימי שילום, שיגמר כיפור וכן יקבל את הצ'ק. רבותיי, באמצע הסוריים במוסף, הגיע לעירה איזה רב רציני שעושה שם שוק בעירה הזאת כל יום רביעי. הוא רואה, בוא נראה מה קרה פה, שביתה? ואז אמרו לי, שחת שם ירחם, אתה רב אתה? פי, הפיקול ירס, פי, רשע, פי, המולק. למה יש לך נעלי אור? אתה מבין מה היא רוצה? הוא הריח קומבינה. אני הרחתי קומבינה. הרחתי. הגיע לבית הכנסת, רואה את הרב אורות! אשר אמונה עבד, הוא בטח עבד, ברור עבד, מי מאמין לך בכלל? ואז, תראה, בית הדין יעבור, אמן, פתאום הוא עושה את מאמין, הוא זיהה את הכל של העבור. הוא אמר, שמע את התפילה טוב, אני תוך כדי תפילה אסביר לך, כי הם בין מלא לא יודעים מה אני מדבר. ואז הוא אומר לו, בניגון של ימים נוראים, של הספרדים. באתי לכאן, מצאתי חמורים, ראיתי שנגמר לי הכסף בכיסים, אמרתי נעשה להם פעמיים כיפורים, הוא צועק לו, בתנאי שנעשה חצי חצי ברווחים. כל הרבה הרבות. I'm not going to say that.
שנה. די סי, בוא נחזור ברצינות, תראה את הפנים של האיומים. מי יכול? תגיד רק לחזור. אז איך אפשר לסמוך? דיינו. כאן זה לא ימין שהוא שמאל, שמאל שהוא ימין. כאן זה בתנאי שלא יגיד לך ששמאל זה ימין. תגידו לי, מי יכול? קודם כל רב ניסים לא נתן את ההקשר, זה לא רב ניסים. רב ניסים לא נותן שום הקשר לשום דבר, רב ניסים שמת לנו תפרש למעלה. יש לו בייסדין. והבייסדין, יש הרבה אנשים גם שלא קשורים לבייסדין. והם הולכים רק ישר. מה משיקו בדין את השטר? רבותיי, אני לא מדבר דווקא על הבדין הזה. ועוד פעם, גם יכול להיות זה לא הדיינים, דיינים מספרים להם. יש פה מוריי ורבותיי מעשה שלא יעשה. אתם יודעים למה? אני לא רוצה להגיד לכם שבאינטרנט יש 20 דרכי פריצה לכל מכשיר מוגן. ואני לא רוצה להגיד שאני אהיה שקרן. שאני לא אהיה שקרן, אני מספר לכם שגם הווייז הכשר שהוציאו פרצו אותו. היום זה מדיה, אחי היקר. לא, יהיה רק אפליקציה של הישיבה. אתה יודע מה יהיה בישיבה? בוא תשמע טוב. שמע טוב. מה אומר הבן אדם שיתעסק עם זה? לא אוהב מהמכשיר, אז רואה לה. קיבלתי את קריאות. ככה אמר קובי לוי, אנחנו לא צריכים סקרים, אנחנו רואים את זה בשטח. איך אומר, אתה עושה ולא מוחש, לא יוחש. ראיתי אנשים שהתפרקו. אני אומר, העיניים יכול לעשות מי באיפה, מי לא באיפה. בעיניים אני רואה אותו. בלי להפעיל את הרוח הקודש. על מצב שבת. על העיניים אני רואה כמה אדם נמצא בשול תחתיס. רבותיי, אז עכשיו בישיבה, אם זה נהיה חלק, יש ישיבה אחת, לפני 5 שנים, היא החליטה שהיא יצאה מבצע הגאולה. Want משיח now! רבותיי, שימו לב טוב, אני אומר לכם עכשיו, רבותיי, מבצע הגאולה. הם קיבלו על עצמם מכשירים. דור שמיני לבוא בקל השם, לא היה שמיני, מה שהיה זה נדע 5. ולפתוח קבוצות, וזה, ושיעורי תורה, ושיעורי תורה, ומשטר יומית, מהלכה יומית, וכולי. עד שלאט לאט נכנס קליפה יומית, הפגם היומי, סרטון היומי. היום, כל הבחורים שראיתי מהישיבה הזאת, כבר לא שחור לבן, כולם ג'ינסים, יש להם כיפה כזו צבעונית, כתוב משהו באנגלית שם, קבוצות צבעוניות. לא נשאר מהם זכר ליהדות. כל הישיבה ירדה לפח! באים עכשיו לשיעור, קלו לי, בוא נעשה מצגת, הבייסאי, מה יצא לנו השבוע? אני זכיתי בזיכוי הרבים, פתחתי אפליקציה של גמח מלביש ערומים, ויש בחורה מבאר שבע, והבחורה הזאת קיבלה על עצמה סנטימטר יותר במכנסיים. אני מראה לכם איך היא הייתה לפני, ואיך היא אחרי. בבקשה, יאלי, מה דעתך? היא מדברת, הרי זה לייף, הכל לייף, כמו שלך זה לייף. אחד אומר, חבר'ה, כל הכבוד, לא לכפיים, כבר, לא לכפיים. ואיזה יאלי, כבר דוחתך, אני מדבר רק על פעם שני, רבותיי, עם כל זה כיף, עם כל הכבוד יהיה לי ולשני אור. כל הכבוד. אני, מנדי ופרידה, מצהיר בזאת שהשבוע אני הזוכה בתחרות של הקבוצות. בואו תראו איזה סקופ. מעלה את אלי. אלי, מה יש לך להגיד? אז אני עולה, רבותיי, עם כל החברים שלי, ישיבה קדושה. ישיבת מלביש ערומים. פשוט הייתי פה בישיבה שהייתי קטן, ואחרי זה נפלתי, היה לי משגיח של אחת אותי ככה. אמר לי, מי שאוכל שווארמה זה פושע, ואני נכנסתי לפחדים. כשהגיע אלו לכולי רבתי, כי המשגיח הוא כבר פנים של מלאך המוות. עשיתי את זה לתאילנד, בברזמני.
להתנפש אחרי ימים נוראים. מרן בנודה שבתאילנד. ומצאתי תאילנדית. והרגשתי שאנחנו זבוב. כפרה על מולי. מזווק זבובים. הרגשתי שאנחנו זבוב. זבוב. ואף רב לא רצה לגייר את התאילנדית. ובואו השם, מנדי כן דואט. סיבר העניין. מה, זונדו אומר, חבר'ה. עכשיו, זו ישיבה מורכבת מכמה, זו הייתה ישיבה שקיבצו חסידים, ליטאים, ספר... ישיבה שקיבלה על עצמם תלפיש הרומים. אחד אמר, רבותיי, וככה זה עובד, רבותיי, אני לא צוחק, ככה זה עובד. יש להם אפליקציות. עבודיי, אשתי אמרה לי, הייתה בברית מילה של אחד מקרובי המשפחה. היה שם אחד עם פרק, נזרקון כוח או גדול, לא נוגעים בזה, כשהוא גם שפם עם האכילות, זוכרים את הסיבות לכם, זה גם שפם של האכילות, ככה טאק טאק. היא אומרת, אני רואה אותם דפדף בקבוצה, יש לו בחורות שמשמור, פחות מכזי, בחורות שיש להם, היה להם קבוצה של חווה לפני החטא. זה קבוצה באפליקציה, יש אפליקציה כזו של חווה לפני החטא. מי שנוגע בזה נופל לשאול תחתית. אני הכרתי אדם שהיה לומד כל הלילה עד הנץ, לומד אחרי זה עד אחד בכולל, יושן, קם, עוזר לאשתו, עוד פעם כל הלילה, נץ עד אחד בכולל. הבן אדם היום מחלל שבת קודש. סיפורים שגם אפשר להגיד על נשים, אתם יודעים מה קוראים לנשים? מה אישה? מה את אישה? יא שטן! מה אישה? אישה הכי בעדי! אישה הכותבה! אוי, יו, דאזר, וואו, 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 הוא אמר לי שאני מאוד נחמדה. הוא עיוור! אישה הרי לכל דבר מתלהבת. אישה הכותבה... מסתכל על היום. שוקים לי, שוקו לך כבא לידך, שתעשה גדולים. אישה היא הכי מסוכנת. נשים דעתן קלה. ודרך אגב, אותו רב אמר גם לבנות של הסמינר לעבור, וכבר עברו בנות סמינר, עברו כבר בנות סמינר, הוא אמר לבנות סמינר לעבור. זה לא רק אבא גברים, הוא רוצה את כולם איתו ביחד, הוא רוצה שכל אחד שיהיה נייד. המטרה כביכול טובה, רבותיי, זה נקרא הניתוח הצליח והחולה נפטר, ככה זה נקרא. התחילו לעבור שם ניתוח הצליח, יצא הרב, נפטר. זה משהו צדדי. אני ביקשתי מהקודש ברוך הוא ביום ראשון. שייתן לי רמז ואות. אני נרגעתי לאחרונה, ראיתי עם כל הדרשות האחרונות, חבל הזמן. ואני אמשיך עם הדרשות כאילו הנעימות. כי הם הצינו הרבה מהחומר, אבל תזכורות. תן לי רמז ריבונו של עולם שבאמת צריכים לתקוף, אני אגיד לכם באמת, אני לא יודע מה לעשות. ישבתי בכנס, לא משנה איזה כנס, של ש"ס. רבני שכונות, רבני ערים, חתיכת זבל, יא אפס, יא נואף, אתה יכול להיות רב, יא קלמנטינה. אתה יכול להיות רב בישראל? מוציא באצטדיון, לא משנה איפה, בירושלים. והחוץ מה? מול העיניים של הרב גלזר. זה ממש כמו להיכנס עם דגל ישראל לסאטמר. ויוניסר מזה אפילו. ויוניסר. מה הולך כאן, רבותיי? שוב אני אומר, אם זה ימשיך ככה, עוד 10 שנים אין רבנים. אתה יודע, הרב פשוט עסוק באיזה... הוא מחזק איזה מישהי ברמת אביב. אבל יש הצעה, אבי אומר, אז הוא שם פה פשוט את האייפון שלו. והוא יושב לידה. מה, אני פה יושב יעלי. תגידי שלום לרב, ככה זה יהיה. עכשיו גם לא יהיה ציבור, למה כל רב שזה, כל אחד הרי ברוך השם שרוצים לזכות הרבים ולקרב את הגאולה, אז כל אחד זה עסוק עם יעלי, זה עם מלכה, זה עם ציפי, זה עם פרידי, זה עם צילה, זה עם צלצילה. או
הוא יושב ממש עם לילי ואומר לה צלצל לילי. הרי כולם מזכים את הרבים, כולם מרמת אביב. אתה אומר, רב קהילה בלכם ברמוד, אחי, מה? אה, איפה היית? לא הייתה לי דרשה בקנטרי. עמדתי במגרש, חבר'ה, עמדתי על חבר'ה, יאללה, קבל עצמנו, עכשיו אותה עוד סנדיבטר בברמודה, כבוד השם יתברך, ואז כולם בבריכה, עם הבנים המלול, לשם שמיים, לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא, ואז אתה מוחא כפיים, כולם צלים, אנחנו... צריך פה רב, בוחרי. צריך לייצר קבוצה של חסידים בוחרים, נקרא לזה אדמור מקרפייף. אתם יודעים, הרב מתולדותיו יש לו 66 ילדות, כל הצדיק 60 גיבורים, צריכים לשים גם לקרפייף הזה גם ממייב, ברבייב, גרבייב, לחצ'קוף, קפקוף, לנדור, קרדוקוף, קרדוקוף, קרדורוב, אקמולוב, אופטלינוב. 60 מוחרים ברחוב הולכים. והדמור דה, שימי לדמור דה, יש לו, יש לדמור מקל מזהב, לסת מזהב. ואז הדמור אומר, ראה, שומע סיפסוף. רבי, חונדול זה עם גלקסי. רבי אומר, תתחיל כאן. המלאכים פוחדים. אתה קורא את קברים ממיכאל בספרינטים. אוכל בבוא. למה לא מקשיב את זה? ואז אומר, קיבלתי הודעה משמיא, גרזנו אותו. ואז אתה רואה את כל המוחרים, למה במסויר? למה במסויר? ככה צריך. לא לוקח את היותר לפיגוע. אבל נהניתי באיזה פיגוע שעשינו בקולן. הגיע מסכן בעל שבא מתחזק ללמוד ולהתבשם מהאווירה של האדמור מנויפלד. אבל המסכן הזה יתאים את האייפון שלו במטבח של הרב קלאסר בישיבה. היי לה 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 במטבוך. האם בגלל שבאלצ'י ולא לפרק לטאטו? או שימה לא בלוג רבונון בקיר נופיו. והוכלות לנפץ לו את המתן. ויוצא מבסוודרש, כולו זועף, וחזר אחרי חצי שעה. אני לא לוקח אותה לפיגוע, אבל מאוד נהנתי מהפיגוע. ככה צריך, אתה רואה, בום בום, מצד אייפון שבר, מה אתה תקסוף? אומר רבה אמון רטה, ככה מצליחים. תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם זה יפה, אבל ישועות? זה רק יצחק, רק גבורות. אומר, בדור האחרון יהיה אמת, אמונה, זה א', מ' זה בסירות נפש, ת' זה תקיפות, בום, תקוף, אל תיתן פתח. אשתך מכניסה מכשירים הודעות לבית, הודעות בקטנה, תפוס, שבור, כל העוד אחד שבור! ביי, עוד תשאיר, תן את התמונה של סבא. ושסבתא שנפטרה בגיל 40, בגלל מי שמימין פה. הוא
הורים באים אל הרב, הבן שלי עם אייפון, הלאה, הלאה, אתה רואה, אתה עכשיו, עכשיו, אתה יכול עליו, הוא בן אדם כבר שקורא באייפון, ילד קטן מגיע בקטנה, רק מרניס סרט, מה, פעם במקום. אל תיתן איזה, אל תיתן, ילדים בודקים, ילד בודק, אל תיתן פתח. שרוב במקום. איזה רבד אברום, שאל קוגן, למה בבית שלנו אין ביפולים, אין ספקות, אם זה הנערה, זה הנערה, אין ספקות, יש פה את אברהם, יש פה את ישחק, אלון. אני מסיים רבותיי. אני רוצה, היום מסיים הזמן. אתם זוכרים דבר שאמרתי לכם, אני לא אעזור עליו עכשיו בלי נדר. שיצחק הלך לסוח בשדה ובא רבקה, ראתה אותו נפלה מהגמל. למה נפלה מהגמל? אז הסברנו, כל מיני וורטים. בהתחלה היא חשבה, וואי, מה זה, חתן בשדה, מה זה, ברסלב? נפלה מהגמל. ויש שומרים שהיום הלך להתפאר מנחה הרי, והיא לא הייתה שתיקן מנחה, יצחק זה מנחה, היא לא הייתה שהיה מנחה, היא חשבה שחית. הוא אומר, מה זה, חתן מתחתן בכזו שעה? אוי ואבוי, מה זה, ביסקו אוי ואבוי, נפלה מהגמל, אמרו לי שהוא מטפיל, ואז להתפאר לי בשקיע. ואני אסבר לכם מה שדיברנו על תפילה, שהוא רמז לרבי סי, אשתי יקרה, ריב קלה. את באה לתוך בית שהופכים את הטבע, העולם הפוך, אז הוא נפל מהזה, אז התהפך. היא ראתה אותו שהוא מתפעל הפוך, אז הוא עבר, זוכרים את זה? קודם הוא כתוב שהביא לסעיף, למה הביא לסעיף? אמר לה, א', ריב קלה, פה אין פאות. לא קסתם, לא מסתם, לא פאות קובנה, ולא פאות של המורות, ולא מטאטא, ולא קש. ולא סינתטי, ולא סימטרי. פה רק מטפחות, קחי את הצעיף ותתכעס, שומעת אני איתך. לא היה פעות, אשתו של אסתם הכניסה את זה, בסמת. די הכניסה את זה. סבא, ושאלה איך מעשרים לדבר לך, אז היא שאלה איך מכסים את הראש. לא טוב. אותו מהלך. ואז אומר לה יצחק, היא ראתה אותו הפוך, רבותיי, אני תמיד אומר את זה. תראו לכם, אתם שומעים, יש פה איזה צדיק גדול, מתפלל, הופך עולמות. פתאום דברים בצדיק, הוא עומד, עושה מידת ידיים, ומתפלל עם הרגליים. ובמקרה גם הוא לא החליף גרביים, יש הרבה ישועות בתפילה. על זה נאמר שהתפילה בוקעת שחקים. אין, סוכר, ביטל לפה מודבט. ועד יעלה מן הארץ וישקע את הגן. למה יצחק היה הפוך? יצחק זה מה שהדור שלנו היום. יצחק זה עקדת יצחק. אומר רבנו אריזל, יצחק בדור האחרון יגן על כולנו כי יצחק מסר נפש. אומר רבנו אריזל, אומר את זה המערכו בשם רבנו אריזל, עומד זה אור חיים הקדוש, אומר את זה רבה לרטה בשולחן התור בשם הרמוני ובתרת הקודש. אומר רק יצחק יכול להושיע בדור הזה, רק בסירות נפש. אומר יצחק אמר לרבקה, רבקה אני ואת קשורים לדור האחרון, אנחנו רק הפוך בכל העולם, כל העולם בגיהנם ואנחנו בגן עדן, כל העולם במכשירים ואנחנו נשארים מכשיר כשר שאתה לוחץ 4 יוצא 9 ובורשים כבר 10 שנים מקליטה, כל העולם יהיו עם פאות כעסה מעטל ושי כיסוי ראש ככה ירושלמי אחד על אחד ותשימי עלייך גם את השאל משהו גם שחסה את הפנים, כל העולם כך ואנחנו נשאר קדושים ותורים למסור נפש וככה מצליחים וככה גודלים. לכן יצחק נתן רבותיי, זה היסוד, אין ויתורים ואין שטיקים ואין טריקים. אומר הבעל שם טוב, איזה סייר גזיר סופית. כמו רבי נידה, תת עמוד א' הגמרא אומרת, הפסוק אומר, מי ברא את האור מתאמר לא אחד? מי הביא את האור מתאמר לא אחד? אומרת שם הגמרא מחלוקת רבי ורבונו, מה פשט? מי ברא את האור מתאמר לא אחד? יש אומרים שזה הולך על האדם, האדם הוא טהור, והוא בא מטיפה טמאה, טיפה סרוחה. מי יצר דבר טהור, אדם מדבר טמא? לא אחד, לא הקדוש ברוך הוא, ויש אומרים שלוש, זה הולך על אדם. כמו אומרת שם, דם נחר ונסה חלב. אדם הוא טמא, חלב של האישה, אדם נפל לחלב, בסדור. מי ברא טהור, מטמא? לא אחד, לא הקדוש ברוך הוא, עד כאן. זה שתי דעות בגמרא, אומר הבעל שם טוב. אם אדם נמצא בדור שיש הרבה טומאה ורוצה להוציא דברים טהורים, מי ברא טהור מטמא? איך אפשר להוציא בדור שלנו, בדור טמא, לצאת טהור? איך אפשר? לא אחד. על כל דבר תגיד לא. מה דעתך על זה? לא. מה עם זה? לא. לא אחד. לא אחד. בלי חורמס. אתה יוצא טהור מטמא. אז כי כולנו נתקדש ולהתאר בקדושה אלוהית, וכן רצון לומר אמן.